Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg. Section 1. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please enter LibriVox.org. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an, מאת מרדכי זאב פיירברג. קטע ראשון. כמו מתוך הערפל, הנני רואה את תמונתו הנוגה. מתוך העננים השחורים אשר כיסוהו בחייו, ויקדירו את הודו בהמון אגדות הבל, וצללי תוהו. הנני רואה אותו, האומלל, אשר הרבה הפך והפך בחיים, והמה לא נתנו לו מאומה. גם שם וזכר לא השאירו לו. הווה ועציב לו ציון. סיפורים רבים ושונים סיפרה לי אמי בילדותי. סיפורים נוראים וחשיכים כחשכת הגלות, ומלאי תוגה וצל מוות כחיי עם ישראל. השיער הלבן אשר בראשי וזקני לא אות הזקנה הוא, כי עוד בהיותי ילד נהפכתי לזקן. כל סיפור וסיפור הלבין לי שערה אחת, ומרוב הסיפורים הפך שערי לבן. אתה יודע אנוכי, כי על במת החיים ישנם אנשים אוכלים ושותים, שמחים ומתענגים על רוב טוב. אנשים אשר כללת אל זועם איננה רובצת עליהם תמיד. אולם אז היו לי החיים לחזון תוגה נוראה. ונורא מכל הסיפורים היה הסיפור על דבר נחמן המשוגע. אנחנו, הילדים, דיברנו תמיד בחדר על אודותיו, כי גם אנחנו ידענו אותו ואת תהלוכותיו המוזרות. הרב רבי מוישה, אבי נחמן המשוגע, כן סיפרה לי אמי, היה גאון וקדוש בישראל, אבל הזקן הקדוש מצ'רנוביל היה גדול ממנו, ורבי משה לא האמין בו. פעם אחת שר הקדוש אל עירנו, ורבי משה לא הלך גם לקבל את פניו. וישלח הקדוש לקרוא את הרב אליו, אחריו לא אבא ללכת. ויהי ביום השבת, בהיות שניהם בבית התפילה, ויפן הקדוש אל הרב, ויאמר אליו, משה, אינך מאמין בי? הנה לך אות, הן חפץ אתה בבן זכר, השנה תלד אשתך בן. נשמה אחת גדולה הייתה ברקיע, נשמה גדולה וקדושה מאוד, אך סמאל שווה אותה, והנה היא בידו, הנה היא מרחפת 70 שנה באוויר. חשוב חשבתי כי אצילנה מידו, ולכן לא נתתיה לרדת מטה. אך עתה הנני רואה, כי בעוון הדור אי אפשר לי להציל אותה. הדור אינו מאמין בי, ולכן תש כוחי. הנשמה הזאת תהי בנך. הוא יהיה גדול בתורה ובחוכמה, אך זה כוחו לסמאל, להקליפה, והוא יוריד את צוותך ביגון שאולה. נחמן המשוגע, כן סיפר לנו הרבי פעם אחת כתוב ליבו עליו, הוא בעל מוח גדול עד מאוד. ויסיתהו ליבו ללמוד קבלה, אף כי ידע, כי יש חרם, לבל ילמד איש חוכמת הקבלה, תרם ימלאו לו 25 שנה. והוא נכנס לפרדס, הציץ ונפגע, ויהי לאחר. נחמן המשוגע, סיפרו אחרים, ישב פעם אחת יחידי בלילה בבית המדרש, וילמד. פתאום שמע קול נורא קורא אליו, נחמן, תן לי להריח טבק. וישא את עיניו, וירא והנה לשון ארוכה
שלוחה אליו מעזרת נשים. מני אז הסתתרה בינתו והשתגע. נחמן המשוגע סיפר לי בחור אחד חפץ לדעת מה למעלה ומה למטה, מה לפנים ומה לאחור, ויתבונן במה שלא הורשע. גם אתה עודנו תוהה בחקירות אפלות, הוא אינו מאמין כי משוגע הוא. התבערה היותר נוראה היא זאת אשר ממסתרים תגיח. מים רבים לא יחבו את התבערה הזאת, ועד היסוד תיקוד ותוכל מבלי השאיר שריד. כי בעת אשר נגלה לנו הלהב, כבר אחזה האש בכל, מבלי תת יכולת להציל משיניה טרף. וככה היא המלחמה אשר ילחם האדם בנפשו ובליבו פנימה. המלחמה הזאת נוראה היא, בה יישום הלב עוד טרם יפרוץ הלהב החוצה. לא פתאום השתגע נחמן, לא פתאום עשה את המעשה הנורא ביום הנורא ההוא. יום הכיפורים, בית הכנסת, מלא מפה לפה אנשים לבושים לבנים וטליתות. הרב רבי מוישה עומד סמוך לארון ומתפלל בכוונה ובקול בוכים. זקנו הלבן היורד על פי מידותיו, מצחו הגדול והרחב, פניו הלבנים, עיניו העמוקות והשחורות וכל יצורי גיבו כולם העטופים לבנים, יתנו לו תואר פני מלאך אלוהים. על הבמה בתווך עומד צעיר לימים, רזה ודל, פניו לבנים כפני מת, לחייו בולטות וארוכות, ועל קצהן אחד צומח זקן שחור וקצר. עיניו שחורות וגדולות, ומזהירות מבעד לבבותיהן הארוכות, כשתי גחלי אש. הקמטים אשר במצחו ומבתי עיניו העמוקים מעידים בו כי חושב האיש מחשבות רבות ועמוקות מאוד. יש אשר יפריעוהו מנגינות החזן ממחשבותיו, והוא מרים אז את עיניו ושולח מבטים זרים על כל סביבותיו, כמו יטמע על מראה עיניו ולא יבין מה הערב הזה, מי האנשים האלו ומה לא פה. הקהל הגדול מתבונן אליו בכבוד, בדעתו כי לא מחשבות פשוטות חושב אתה רבי נחמן בהרב. זה הכוכב החדש ההולך ומתגלה על שמי היהדות. הנה זה אך מלאו לו 20 שנה, וכבר מלאה הארץ תהילתו. התפילה קלטה. החזן גמר שיר הייחוד. רבי נחמן עודנו תפוס במחשבותיו, ומעמיק להתבונן בשיר הפילוסופי הנפלא הזה, המלא חיים, אמונה, חקר ומחשבה. והנה ניגש אליו אחד האברכים, וישאלהו דבר בתורת העבודה. האברך פנה אליו אחת ושתיים, והוא לא ענהו. הנאספים בבית התפילה התפלאו על מחשבותיו ככו עמקו, עד אשר לא ישמע דברי המדבר אליו, ויקרבו אל מקומו. האברך שנה את שאלתו פעם ושתיים, ויתעורר רבי נחמן, ויבט אל כל אשר מסביב לו במבט זר ומפוזר, ואחרי כן פנה אל האברך ויאמר במרירות, הוי, עד מתי נהיה ממבלי העולם? איך? מדוע הננו ממבלי עולם? שאל האברך בתימהון. רבי נחמן הביט בו בעיניו השחורות, ויאמר אליו בהנחה, אתה לא תבין.
הקהל מביט אליו בתימהון, גם אביו הרב ניגש אליו. עיני נחמן בוערות כאש. הוא רוצה להביע מחשבה מרה, מחשבה אשר דיכאה את רוחו ימים ושנים, אשר הרבטה פצעיו גם בערב זה. ולמי יביע את מחשבתו המרה הזאת? מי יבין לרוחו ויבוא עד קצה מחשבותיו? הוא עומד נשען על הבמה ומביט אל הקהל בעיניים מפיקות יגון, רחמים וייאוש כאחד. הוא פונה עוד הפעם אל האברך ואומר, כן, הכל הבל, מה לך ולעבודה? למה לך לדעת את אשר נעשה לפני אלפי שנה? מה לך, נחמן? קרא אביו בקול. השתגעת? הכל הבל, קרא נחמן, ויקח בידו את נר השעווה הדולק על הבמה, ויחבנו. הוא השתגע, קרא אביו בקול מר, ויפול לארץ, ויתעלף. ברגע הזה נחתם גזר דינו לנצח. הוא משוגע. הקהל מתלחש איש עם רעהו, מדברים בקול עצב ובפנים מפיקות יגון, מביטים פעם אל הרב הזקן היושב נשען על שתי חפות ידיו ופניו כבושות בקרקע, כמו יבוש להביט בפני הקהל הרב, ופעם אל בנו המשוגע שהקדיח תבשילו ברבים, ופעם ירים ופניהם ויביטו איש בפני אחיו, כשואלים ותמהים, אין יודע ומבין איך היה הדבר. והמשוגע יושב נשען על עמודו, פניו פני להבים, עיניו מפיצות אש זרה כעיני משוגע באמת. הוא רואה ומרגיש את חורבנו. יודע הוא כי ברגע זה הרס את אשר בנה ואת אשר בנו למענו כל ימי חייו. הוא נפל הפעם לשאול תחתית. כל כבודו, כל עושרו, שקוע בתהום עמוק ונורא. הוא רואה לפניו עתיד שחור ואפל מאוד. פה, ברגע זה, החל לחיות חיים אחרים, ומי יודע מי ימנה את הפגעים הרעים אשר יביאו לו החיים החדשים. הנה ברגע אחד היה לאומלל, ומה נורא מצב כזה, אבל מדוע? ולמה קיבה את הנר? המחשבה הזאת מדכאה את רוחו עד מאוד. למה המית על אביו היקר לו מחייו שואה נוראה וחרפת עולם כזאת? קין הרג את הבל אחיו, והוא הרג את אביו. הייתה המחשבה הזאת נוראה מאוד, אבל העשה זאת ברצונו? לא. הוא מרגיש כי בעל כורחו קיבה את הנר. קשה היה לו לסבול עוד את מכאוביו בנפשו פנימה, והמה כבר עברו גבול. זה ימים ושנים הוא מרגיש כי זר הוא לכל, והכל זר לו. הפעם פרצה היא החוצה, אבל מדוע פרצה באופן אשר לא רצה? למה חילל את הקודש לעיני מקדשיו? אומלל אנוכי, חושב הוא, כי בן אני לעם אשר דבר אין לו בעולם מבלעדי הדת. רק שני דרכים לפניך, הילחם בעד הדת או נגד הדת. ואני אין חפץ אני להיות איש חופשי. לא זאת היא מטרת חיי להילחם בעד הדת או נגדה. שאיפות אחרות אני מרגיש בליבי, ומעשים אחרים הנני מבקש לי בעולמי בקרב עמי. ובדמיונו עוברים לפניו כל ימי חייו המעטים. הנה ילדותו, בחרותו ושחרותו. הנה לפניו כל שאיפותיו ותקוותיו שנשארו קבורות בסתר לבבו. עניים היו חייו בתענוגים ושמחת בשרים, אבל תחת זה היו עשירים בדמיונות, בחלומות, בחזיונות ובשאיפות ובתקוות.
סוף הקטע הראשון בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg. Section 2. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an, me'et Mordecai Ze'ev Feierberg. Keta sheni. Hine zikaron echad mitromem ve'ole mitoch hamon hazikronot ha'metushtashim. Hine yom kaitz. השמש כבר רד, הוא שב מהחדר עלז ושמח. הרבי העיר לו פניו היום, ויאמר לו כי מימיו עוד לא ראה נער בן 9 שנים, מפליא להגות בתלמוד ומבין שמועה כמוהו. האוויר התקרר מעט ונעים הוא מאוד, ומשמח את נפשו שהייתה כלואה כל היום בחדר, בחום הנורא ובאוויר מחנק. והנה עדת נערים חבריו לקראתו, וברגע אחד הוא עומד בתווך, התנועה הרבה, הם הרצים יחדיו בכל ססון ובתרועות גיל. פתאום, והנה אביו הרב ניגש אליו, הוא הלך להתפלל מנחה ומעריב. נחמן, ההתפללת? התפללתי בחדר. ולמה אתה רץ? הוא שותק. למה אתה מתחבר עם נערים שובבים? הוא שותק. קומה ונלכה. מהיום והלאה תלך להתפלל לבית הכנסת. אסור לו ליהודים למלא שחוק פיו בעולם הזה. בעולם הזה נחוץ ללמוד ולעבוד את אדוני, וחלילה לנו לבלות את הזמן בהבלי תעתועים. הוי, בני, הן מתפללת בכל יום, אל תשלוט בנו יצר הרע. התפילה הזו תפילה גדולה היא. היצר הרע שולט בנו באבונותינו הרבים. כל שמחה ותענוג הם המעשי שטן, כדי להשקיע אותנו בהבלי העולם הזה, ולהטרידנו מהעולם הבא. אסור לשמוח, בני, אסור לשמוח. בעולם הזה. הוא הביט בגעגועים אחרי הנערים השמחים הרצים הלאה. רגש עצב לוחץ את לבבו. הוי, מה קשה עליו לעזוב את חבריו ברגעים הנעימים האלו. כמה הוא מתגעגע, כמה הוא מקווה כל היום. את תכבד עליו הנשימה מגודל החום ומהאוויר המחניק, להרגעים הנעימים והיקרים האלו. אבל מה יוכל לעשות? ובאמת, איך יתפלל מחר לשווא, אל תשלוט בנו יצר הרע? בית הכנסת, תפילת המנחה נגמרה. המתפללים לקחו להם נערות וישבו אל העמודים ללמוד תלמוד, משניות, או לעיין בספרים הקדושים. עצב שקט ממין מיוחד שורר עתה במקום הזה. אנשים אחדים עומדים מסביב להבימה, ספריהם פתוחים לפניהם, והם מחליפים דברים זה עם זה לרגעים. לנכון, יישאו ויתנו בדבר הלכה. החום גדול מאוד. האבק מכסה את השפתיים, החברות והיבשות. הנרות בוערים בכבדות ומפיצים אור כהה על פני הבית. ובמקום כזה עליו לבלות מהיום את שעות הערב הנעימות לו. הוי, השטן הרע, למה ימשכהו כה בחוזקה החוצה? מה יש לו שם בחוץ? והוא זוכר את דברי התלמוד אשר למד זה לו כבר. אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש. לא, הוא גומר אז בלבבו, לא אעביד את עולמי ככל השוטים שקלקלו, שבילו את זמנם בהבלי שווא. אלחם בהיצר הרע עד אשר קלה
אשמידהו מלבבי. אבל הלב הרע, הלב מושך החוצה, העיניים מלאות דמעות. הוא מרגיש כי הקריב קורבן לאלוהי ישראל, וכי זיכך את נפשו ורוחו לעבודת הבורא. והוא גומר אז בלבבו להקדיש את גופו ונשמתו, כולה, לאדוני, להתנער מכל הבלי העולם הזה. הוי אלי, מתפלל הוא בלבבו, תן בי כוח להתגבר על היצר הרע, עזרני נא לעבדך בלב שלם ובאמת. אך הנה כל היהודים יושבים ומעיינים בספרים, והוא היהודי היחיד פה בלי ספר. הוא ניגש אל ארון הספרים ומבקש לו ספר לעיין בו, והוא מוציא משם את הספר ראשית חוכמה. אביו אמר לו כי כל יהודי מחויב לדעת את הראשית חוכמה בעל פה ולשמור את כל הכתוב בו. הוא מהפך את דפי הספר, והנה לנגד עיניו הפרק מסכת גיהינום. הפרק הזה מושך אותו אליו. זה כמה שנים הוא שומע המון שיחות ומעשיות על דבר הגיהינום והעונש בעולם הבא. אבל הוא רוצה לדעת את הדבר כמו שהוא. רוצה הוא להבין את הגיהינום, את שיעורו, תוכנו, גודלו ומידתו. הכל הוא רוצה לדעת. הכל כמו שהוא. עתה הגיעה השעה, והוא קורא. הקהל כבר גמר להתפלל תפילת ערבית, רבים מבין הנאספים כבר שבו לביתם, והוא יושב נשען על עמודו. הספר פתוח לפניו, אך הוא איננו רואה מאומה, כמו רשת פרוסה על עיניו. הנה כי כן, חושב הוא בלבבו, הנה זהו הגיהינום. הוי אלי, הן כי כן יודע אתה לענוש את המורדים בך. גדול אתה אלוהים, גדול ונורא עד מאוד, ואתה האל האיום והנורא, גדול הכוח והגבורה, אשר אין מידה וקצב ליכולתך ולגבורתך. אתה הנך מעניש ככה את האדם הקטן, החלש והדל הזה. וברגע זה הוא מרגיש כי העולם חשך בעדו. ואומנם אי אפשר לחיות בעולם ארור ואפל כזה, הן על כל פסיעה ופסיעה ירבץ החטא. הנך עונה אמן יהא שמי רבה, שלא בכוונה, וכבר הפסדת את עולמך. פעם אחת לא דקדקת בנטילת ידיים, ועליך להתגלגל בצפרדיה 7 שנים. הוי אלי, מה נורא עולמך ומה קשה לחיות בו. אדוני אלוהים, אנא, אל תביאני לידי ניסיון, זכורנה כי הנני אח בשר ודם, ומה כוחי להבין ולקיים את תורתך הגדולה והעמוקה. הוא סוגר את ספרו ומתנסה מעל מקומו בכבדות. הנחה עמוקה מתפרצת מתוך ליבו. ברגעים האלה הונחה שם אבן כבדה, והאבן הזאת, מה מעיקה, מה מכבידה היא על הלב. הנה, זהו העולם, אלה הם החיים, והוא לא הרגיש ולא ידע עד הנה. הוא יוצא לאט, שר וזעף מבית התפילה. הוא ניגש עד המפתן, מתנסה בכל מלוא קומתו ומגביה את ידו הימנית ונושק את המזוזה ואומר בלחש, כי מלאכיו יצווה לך לשומרך בכל דרכיך. הוא מכוון למה שכתוב בספרים הקדושים, כי מכל מצווה ומצווה נברא מלאך טוב, השומר על האדם לבל ייקשל חלילה בעבירה. ובחוץ, הוי, מעשה שטן, בחוץ מה נעים? כיפת השמיים הגדולה מתנוצצת מהמון כוכבים מזהירים. הירח הלבן מביט ברחמים, בנעימות ובשחוק.
ישר אל פניו. הוא דוחק בעל כוחו את רגלי השכינה, ומרים את ראשו להביט בעמק ים התחלת, ובעצם השמיים התאורים, האוויר הקר והלח, מסביעו נעימות ונחת רוח, למרות רצונו. הנה, חושב הוא בליבו, ירח יפה, כוכבים יפים, שמי תחלת, גגות מבריחים לטור הירח, אילנות, הכל לכאורה נאה ופשוט. אבל הוי, כמה רבבות מחבלים, מזיקים, מלאכים רעים, שידים, רוחות, לילין ונשמות ארטילאין, אורבים לך על כל צעד ושעד. כמה יש לך לתקן בעולם השפל הזה? בשביל מה נשלחת הנה? בשביל לתקן הרבה ולזקק את הנשמה. והנה, היצר הרע מפנה את לבך לבטלה, להתענג על הבלים ותעתועים. חלונות הבתים ודלתותיהם פתוחים. בעלי הבתים יושבים בחדר פנימה, נגד החלון הפתוח, אוכלים ושותים ומתענגים על המרגוע אחרי עמל היום. בעלות הבית עומדות בבית המבשלות אצל התנור המוסק ומכינות ארוחת הערב, והילדים יושבים על מפתן הפתח ועל הקרקע לפני המפתן, ואוכלים יחד בקערה אחת תפוחי אדמה חמים. והוא הולך לו בכובד ראש, ומביט בעיצבון על פני כל האומללים האלה, המאבדים את עולמם בשעה אחת. השוטים האלה מתענגים על עולם שאינו שלהם. הוי, אומללים, הן שוכחים הם הכל. עיצבונו הולך הלוך וגדול. כל אנשי הרחוב המה שכחי אלוהים, ומי יודע אם לא ייקשר גם הוא חלילה בעצת היצר הרע. אביו היושב בראש השולחן, ואנשים רבים יושבים מסביב לו, מדברים, משוחחים ומתווכחים בכל שעון ובתנועה רבה. אורח אחד אוהב לצון, משעשע את המסובים בהיתוליו אחדים. הוי, מה נורא המחזה? אביו הרב שוחק. אביו שוחק. והוא הן הגיד לו זה לא כבר, כי אסור להיהודי לשמוח בעולם הזה. הוא מביט ישר בפני אביו. כן, הוא שוחק. הוא מביט עוד הפעם. חפץ הוא להכיר בפני אביו כי תוהה הוא ומתחרט על שחקו. ובקרבו פנימה ייסרו הוא גיליותיו על אשר הסיח את דעתו מעבודת הבורא. אבל לא, הוא מכיר בפני אביו כי שוחק הוא באמת ובלב שלם. יודע הוא כי אביו הרב הוא יהודי כשר, והרבה הרבה יתנח, יתחרט, יתוודא ויצום על זה. הן רוב הלילות עוברים עליו בבחיות, תפילות ותחנונים. ורוב הימים הוא יושב בתענית. אבל, הוי, אדוני אלוהים, למה שכח כי אסור לשחוק? למה שחק ועל מה שחק? מה צורך יש לו בשחוק? ואם איש כמוהו נכשל בעצת היצר? אם לאביו הזקן העובד את אלוהים כל ימיו ומתגבר תמיד ללחום בהקליפה והסתרה אחרה? אם לא, אין די כוח לנצח את היצר הרע. מה יעשה הוא, הילד? ובלילה, הוי, מה נורא היה לו הלילה, מה גדולה המלחמה בלילה, מה רבו המוראות הכתובים בספרים הקדושים על דבר ממשלת הקליפה בלילה. הנפט בששית אפס, בחדר אפילה, הדממה נוראה, הלחץ בלב כבד מאוד, מחשבותיו פזורות ומקוטעות. המוח עובד עבודתו במהירות נמרצה, אך איננו יודע מה הוא חושב. דבר אחד הוא מרגיש, הוא גלמוד פה בעולם הנורא והשחור הזה. הוא, הנער הדל והחלש, הנה הוא יחידי בעולם האפל הזה. אלפי מלאכים,
כוחות נסתרים מתגלגלים על כל צעד ושעל. העולם כולו עורב לו להורידו אל באר שחת, אל הגיהנום. והוא, מחלש ודל הנה הוא. הוא מכסה את פניו בשמיכה ובוכה. צער לו עד מאוד, אין תקווה, אין מוצא. פתאום תבוא מחשבה נוראה בליבו, והוא מתחלחל. לא, לא, הוא חוטא במחשבתו, חלילה, חלילה, האלוהים הוא טוב. אבל, תוסיף המחשבה ההיא לענותו, למה ברא עולם נורא כזה? אלוהים הוא טוב, ואם לא דקדקת בנטילת ידיים עליך להתגלגל בצפרדע. הוא ברא לו אדם חלש ודל, ומבקש ממנו כוח אלוהים. לא, לא, אינני חוטא, אלוהים הוא טוב, טוב, טוב. אוי, ברח לך יצר הרע. הוא נושך את שפתיו, חורק בשיניו, וממרט את שערותיו מרוב כעס על המחשבה המרה הזאת. הוא חוזר בכוונה במחשבתו, בלי הפסק על המילה טוב, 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 אבל כמו להכיסו. חושב הלב אחרת. אלוהים איננו טוב, או כי הראשית חוכמה משקר. מאין ידע כל אלה? האם היה שם? אבל כל אלה הן מעשי סטנמה. היצר הרע מסית אותו לחשוב תועה על אלוהים ועל הראשית חוכמה הקדוש. פתאום חדר אליו קו אור מהחדר השני. הדלת פתוחה מעט, והוא רואה את אביו יושב בפינה על הארץ, הנר אשר בידו מפיץ אור כהה על פני הבית, פני אביו הרזים והנוגים מפיקים עיצבון ויגון קודר, הפינה מלאה קסמים נסתרים המשתפכים עד עד במלוא כל הבית, אביו יושב דומם, נשען על ידו האחת, פניו התמימים ועיניו הבלתי נעות מפיקות צער נורא. והוא נאנח הנחות רבות, הנחה אחרי הנחה. עוד רגעי מספר והוא שומע את קול אביו קורא בלט וביגון. זכור אדוני מהיה לנו, הביטה וראה את חרפתנו. והכל קורא הלאה בלחש, לאט, מילה אחרי מילה, והדברים, הוי, מה נוראים. אלוהים, באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך, נתנו את נבלת עבדיך, מאכל לעוף השמיים, כי דחיתנו במקום תנים, ותכס עלינו בצל מוות, אם שכחנו שם אלוהינו, ונפרוס כפינו לאל זר, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון לטבח. כי שחה לאפר נפשנו, דבקה לארץ בטננו. הוא ירד עת מעל מיטתו ויגש אל הדלת, והנה הוא רואה את אביו מקרוב. התמונה נוראה ומלאה חרדת קודש. הניגון העצב חודר אל מעמקי הלב והנפש. עד אנה בחייה בציון ומספד בירושלים. הזקן בוכה בלט, דמעה אחר דמעה מתגלגלת על זקנו הלבן. על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים תמיד, יומם ולילה לא יחשו. הוא זוכר את הסיפורים הרבים ששמע מיהודי ארץ ישראל על דבר חומות ירושלים. הוא רואה לנגד עיניו את הכותל המערבי, מוריד שתי דמעות גדולות, ושואל, מתגנב ורץ בין פרציו. הוא עומד בין החורבות על יד הכותל הקדוש, רואה המון יהודים שטוחים על הקרקע ובוכים בקול. הנה איפה שרידי מגדלים, ומעט החורבות הוא שומע קול קורא. אוי לו לאב שהגלה את בניו. ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. צעיף עלתה פרוס על פני ירושלים, העיר מתאבלת, ועל שער העיר יושב על יד מערה פתוחה הזקן דוד, כינורו בידו, והוא
מנגן שיר עצב וקודר מאוד. לא הרחק מהמערה עומד ישמעאלי מזוין, חרבו על ירחיו וחידונו בידו, והוא שומר על העיר. אבל שמה, שמה במרחקים ייפתחו השמיים, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסאו ומביט על הארץ הדום רגליו. הוא רואה את ירושלים השוממה. אז יסער הכיסא ממקומו, ושתי דמעות גדולות ורותחות נופלות אל עמקי הים הגדול. אז תצאנה מגן עדן העליון כל נשמות הקדושים אשר נהרגו על קידוש השם. לפניהם ינהר נחל מלא דם, וסביבם אש בוערה. גביעותיהם פצועות וקרועות לגזרים, ידיהם הרזות נשואות למעלה, ובתוכן שרידי גבילי ספרי תורה שהצילו מיד האויב. והנה הם כולם משתטחים ומתנפלים לפני כיסא הכבוד. אז ישמע קול נורא ממורמי הכיסא, שובו למנוחתכן נשמות טהורות, עוד לא בא הקץ. אז תתנפל גם רחל ממנו בקול קורא הלבבות לפני כיסא הכבוד, והאבות הקדושים משתטחים לפניו בקול בכי נורא. אך הגלות המרה והארוכה עוד לא נגמרה. ירושלים שרופה באש, ארץ ישראל שוממה, השכינה בגלות, ועם ישראל מפוזר ומפורד בין העמים. השטן מתגבר, סמאל מושך בכל, מיכאל שר ישראל אומר אבא, אסור בזיקים. התאוות מושלות עלינו ואין אנו יכולים לעבוד את אדוני. הוי, מתי יבוא משיח? משיח צריך לבוא, צריך להביאו. משיח לא יבוא מעצמו, אומר אבא. הדור צריך להביאו. אבל הן רבים רצו להביא את המשיח. ויוסף דילירני והאריזל והבשט, המה לא הביא אותו, כי עוד לא בא אז הקץ. נחוץ לנסות אתה בדורנו, אולי כבר בא הקץ. נחוץ להביא את המשיח, נחוץ להביאו, והימה. הנר הולך הלוך וחלו, השלהבת בוערת באור כהה, ניצוצי חלב ניתזים מסביב בהמולה קטנה, ואור היום הולך ובא ומתגנב בלט דרך חלונות הבית. האור הולך הלוך וגדול, הנר קבע. אביו הרב עומד על רגליו בפינת הבית וקורא תהילים בעל פה. קולו הרך והחלוש משתפך על פני כל הבית. הלב מתרחב ומתמלא עונג אין קץ. שכינת אל מרחפת במלוא כל הבית. התבל כולה מלאה קדושה וחסד אלוהים. בעד החלון נשקף העולם השקט, הנהנה במנוחה מזוהר זיו שדי. הוא סוגר את עיניו ועומד כחולם נשען על הדלת. פני אביו נהרו ומפיקים הוד. הנה הוא מתנשא עת מעל הארץ ומרחף באוויר הבית. והוא מזמר שיר יפה ונעים עד מאוד. הנה גם הוא מתנשא אחרי אביו ומרחף באוויר. אביו מגביע לעוף אל נחל האש השוטף שם בקצה השמיים. העיניים כואבות מגודל האור, ואביו שט הלאה, הלאה, הלוך וקרוב אל נחל האש הנורא. קולות זמרתו הולכים הלוך וחזוק, ומתערבים עם אלפי קולות זמרה, השטים באוויר, כל העולם כולו מזמר. והאש הולכת הלוך וגדול, התבל רוחצת בים של אש. הנה הגיהנום, המלא אש לוהטת, אלפי מלאכים נוראים, מלאי עיניים, מפיצי זוועה ואכזריות, הם הנושאים על כתפיהם המון ילדים ונערים חוטאים, להשליחה מל האש הגדולה במעמקי הגיהנום. הוי, מה נורא המראה! הנה פה תלוי נער אחד בלשונו,
המון ידיים ורגליים, ראשים וגביעות מתגלגלות על האש הלוהטת. אך הנה השטן הנורא מרחף אליו בכנפיו האדומות המכסות את פני כל התבל. הנה הוא אוחז בציצית ראשו, מטלטלהו ברעש אל הגיהנום. הוא רוצה ליצוק בקול, אבל האש לוהטת את שפתיו ואינה נותנת לו לקרוא בקול. ושם ממעל מרחף אביו בנחל האש, הוא מרחף אל מלך המשיח. הנה הוא רואה אותו ביד השטן, הוא שט להצילו מידיו, הוא אוחז אותו בידיו בחוזקה להצילו. המלחמה גדולה, אביו לוחץ את ידיו, והשטן ממרט את שערותיו בזעם גדול. ומגודל הכאב הוא פוקח את עינו. והנה הוא שוכב על מיטתו, ואביו וכל אנשי ביתו עומדים סביבו. תודה לאל, אמר אביו הרב, הנה פקח את עינו. סוף הקטע השני בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg, Section 3. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an me'et Mordecai Ze'ev Feierberg, Keta Shlishi. Zman halayla ha'hu zocher hu nitla mimeno tumat yalduto v'simchat ha'chayim. Az noda lo rishona, כי החיים הם מלחמה נוראה, וכי כל ימי חייו יהיה מוכרח להתאבק וללחום, לעבוד ולעמול, מבלי דעת היצלח אם לא. במוחו החלש והרופס התעוררו אז ראשונה בצורות מטושטשות ובלתי מוגבלות, השאלות הגדולות על דבר האלוהים, העולם והאדם. והשאלות האלו נקרו במוחו ויבקשו להן פתרונים ביד חזקה מבלי תת לו מנוחה אף רגע. ואז נגלה אליו ראשונה גם הרעיון הגדול, כי עליו להיות הגיבור המקווה, כי עליו ללחום את המלחמה הגדולה ולצאת באתרת ניצחון. ערב שבת. הנה המראה לנגד עיניו. מעבר לבית אביו גן, ומעבר לגדר הגן ישתרע אגם רחב מכוסה באחו. מעבר לאגם יזחל נחל קטן, אשר את שפתו, מעבר מזה מכסים ערבים ירוקים ועבותים, העומדים כעצובים וכחולמי חלום מול פני הנהר. ועל שפתו השנית, הזקופה ותלולה עד מאוד, ואשר המון סלעי מגור ממלאים אותה מסביב, צומח יער קטן, השם חושך סתרו. הצפרדע מקרקרת בביצה, הקורא קורא, הנחל הומה בלחש, הזמיר מרנן שמה מעבר לנחל ביער, העלים והאחו מתנועים בכל המולה דקה. שפה אחרת הוא שומע פה אתה, לא שפת החדר והרבי, לא שפת בית המקדש והשוק, לא שפת הבית והרחוב. השמיים טהורים, השמש היפה רוכבת בגאוותה שחקים, האוויר זך ונעים. הנה פה עולם אחר, שמיים חדשים הוא רואה לנגד עינו. היום יום חופש, עוד בצהריים נתן לו הרבי חופשה מהחדר. אביו הרב סובב בעיר לקבץ נדבות לעניים, אחר כך הוא עוסק בצורכי שבת. והוא חופשי הנה הוא. ומה אוהב הוא לבלות את שעות חופשתו פה, במקום הזה. בחדר, אמך יחשוב מחשבותיו רגע, והנה צליל מכת לחי. היכן נחמן? קורא אליו הרבי, אתה מכין את שיעורך? הנה הוא הולך ברחוב תפוס ברוב מחשבותיו, ופתאום הוא נתקף באישה, וחיליה נופלים מידה ארצה.
הוא יושב ואוכל, הקף בידו, פרוסת הלחם בפי, והוא חושב מחשבות. פתאום מפסיקו כל שחוק גדול, אנשי הבית צוחקים לו. אבל פה חופשי הנה הוא, פה יכול לו לחשוב מחשבות כחפץ ליבו, באין מפריע. הוא מטפס בכל כוחו על סלע גבוה. הנה הוא עומד על ראש הסלע. הוא עומד ומביט בפני השמש ברוח עלז ושמח. הנה השמש, הביטי נביא, אני הנני הגיבור, אני המביא את המשיח. והוא מרים את מקלו אל כל הפינות. קומו נא אדום וישמעאל, ערב ובני קדר. הנה מלך המשיח בא. הוא בא, הוא בא, אני הנני מביאו. רוח עוז וגבורה לובשת אותו, בעומדו על שן הסלע ובהביטו למרחוק סביבו. הנה הוא גבוה על הכל. הוא מניף את מקלו ומכה בו על כל סביבותיו. הוא לוחם מלחמת גוג ומגוג. מה רבים החללים? האויבים נופלים כקש. והוא נעזר בגבורה, מכה ומכה. גיבור הוא כשמשון וכדוד. הפלישתים מתלחשים שמה, כי גיבור הוא מכל גיבורי ישראל. בני עמון מתבוססים שמה בדם, והוא אינו משיב את חרבו אחור. הוא מניף מקלו ומכה הנה והנה. הוא נדר נדר לאדוני להקדיש את חייו למען הביא את המשיח. והעבודה מה קשה. להכניע את הקליפה, את סמאל, להגביר את הקדושה ולהמליך את מלך המשיח. והוא עוד נער הנה הוא. הוא זוכר את הרגע הנורא אז, בעת אשר נדר את הנדר הקדוש הזה, הוא הרגיש תכף כי מסע כבד רובץ עליו. אבל הדבר כבר נעשה. הוא כבר נדר את נדרו ואין להשיב. אבל איך יביא את המשיח? הוא החל אז לחפש בספרים קדושים. הן הספרים הקדושים מודיעים הכל ואין נסתר מהם. ועליו אך לבקש ולחפש. והספרים מלאים עניין, העבודה רבה עד מאוד, הרבה יש לעמול בשביל להיות יהודי פשוט. גם הדרך הזאת סבוכה מאוד ומלאה קוצים. להיות יהודי, מה כבד הדבר, הן אך בשביל זה נברא העולם, והאדם הראשון כבר נכשל בחטא. אדם הראשון לא היה יכול להיות יהודי פשוט, יהודי כשר, שומר מצווה כחוק, והוא, הנער, רוצה להביא את המשיח? לתקן את מה שהיוות אדם הראשון? אדם הראשון, אומרים הספרים הקדושים, הביא מיטה לעולם, ועליו הנער להביא חיים לעולם. ואלפי דורות הם כבר עברו, המון צדיקים כבר מסרו את נפשם בשביל להביא את המשיח. כבר נזדעזע הכיסא, והוא עוד לא בא. עתה הוא רוצה להביאו? אבל הנדר, הוי הנדר, בין כך ובין כך כבר איבד את עולמו. הנדר כבר עלה לשמיים. מכל מילה ומילה נברא מלאך. ממילה קדושה מלאך טוב, וממילה רעה חס ושלום, מלאך רע. כך כותבים הספרים הקדושים. והמלאכים הרעים נותנים כוח להקליפה, מחזקים אותה ומעכבים את הגאולה, ואם לא יקיים את הנדר, ייתן תוקף להקליפה, ויעכב את הגאולה תחת אשר רצה לקרבה. ומה גדול האבון הזה. אבל, ריבונו של עולם, מה יעשה? איך מביאים את המשיח? הוא כבר קרא ספרים רבים, ביקש וחיפש, אבל דרך סלולה לא מצא עוד. הספרים כולם מדברים על דבר חוכמה נסתרה, על דבר קבלה. התורה כולה היא אך לבוש, והאותיות הן עולמות שלמים. מי שיודע לצרף את האותיות, יכול למשול בהעולמות ולעשות בהם כרצונו. העיקר הוא לדעת איך להשתמש בשמות הקדושים, איך לעשות את ההשבעות והצירופים. העולם כולו, השמיים, הגלגלים וכל המציאות תלויים
בשם בן עין בית. והשם הגדול הזה יוצא מפסוק אחד שבתורה. השם הזה מושל בכל, נחוץ אך לדעת איך להשתמש בו. הנה המסגר והמפתח, והעולם כולו סובל אך מאשר אין גיבור בארץ, אשר ייקח בידו את המפתח ויפתח את המסגר הנצחי. הפתאים חושבים כי העולם הוא ארץ, שמיים, שמש, כוכבים, הרים ונערות, ימים ומדברות, אנשים וחיות. הפתאים חושבים כי התענוג הוא אכילה ושתייה, שחוק ודיבור, טיול ורכיבה. הפתאים חושבים כי הרע שבעולם הוא מחלה, רעבון, מוות, וכי הגבורה הוא לכוח ולאגרוף. הפתאים רואים את העולם בתכלית הפשטות, ואינם מכירים את התוך הצפון בו, ככתוב בספרים הקדושים. הפתאים חושבים כי משיח יביא אכילה ושתייה ופרנסה לעולם. לא! משיח, אומרים הספרים, יגרש רוח הטומאה מן העולם. משיח יכניע את סמאל, את יצר הרע, ויעביר את החטא מן הארץ. אלמלא, כותבים הספרים, היו יודעים הבריות בצערה של השכינה בגלות, לא היו דואגים לשיעבוד מלכויות ולשאר הבלי העולם הזה. הספרים אומרים כי העיקר הוא הגאולה הרוחנית. הם אומרים כי צריך לפדות את התורה מן הגלות. התורה, יחד עם השמות הקדושים הרצופים בה, הם הבגולה, כך אומרים הספרים. לכשיבוא משיח, יביא את הגאולה הראשונה לאותיות בתורה, אחר כך להגבילים. הוא יגאל בתחילה את הנשמה, ואחר כך את הגבייה. הוא יגאל מתחילה את השכינה, ואחרי כן את ישראל. הדברים האלו בלתי מובנים לו היטב. דברים רבים הם בספרים על דבר הגאולה, והוא אינו מבין את פירושם. אבל די לו, כי ידע מהו העולם באמת, מהו העיקר ומהו תכלית הכל. הוא יודע עתה כי הכל היא הנשמה ולא הגוף, כי העולם הזה הוא אך כפרוזדור, לקשט בו את הנשמה ולטהר אותה קודם שתיכנס לטרקלין, למקום זיו השכינה. אבל העבודה רבה עד מאוד. יום אחר יום, שבוע אחר שבוע, חודש אחר חודש עובר, והמטרה הודנה ממנו והלאה, והוא אינו יודע איך להחל את המלאכה. מאז הפליא את נדרו עברו ימים ושנים, קיץ וחורף, חגים ומועדים. כמה פעמים ראה את רעיו מאושרים, נהנים ושמחים ומתענגים בעולמם. הנערים האלה אינם יודעים מאומה, ואינם דואגים למאומה. יודעים אך להתפלל בכל יום וללכת אל החדר ולהכין את השיעור. הם השוכחים את היצר הרע, את הגיהינום ואת מלאך המוות, את הגלות, את המשיח ואת הגאולה, את הכל הם השוכחים. וכמה מתענגים כל יום שישי ברחצם בנהר ובהתלמדם לשוט על פני המים, כמה הם מתענגים במלחמותיהם ושעשויהם, כמה הם מתענגים בלילות החורף, מדי לכתם מן החדר, בהתגלגלם בתוך השלג, ובהילחמם בחדורי קרח. להם הכל מותר, אדוני יסלח להם. המה לא נדרו נדר. אבל הוא, אוי, הן יש ימים שגם הוא שוכח הכל. הוא שוכח ממש כי יהודי הנה הוא, והוא מתענג על ההבלים ככל רעב הנערים. הוא רוחץ בנהר, רץ ומטפס, נלחם ומשתעשע כמוהם. ומה ידאב אז ליבו בזוכרו את נדרו? הוא רוצה לעזוב את חבריו, אבל ליבו, ליבו, הלב מושך ומושך. עוד רגע ויעזבם, אבל ברגע הזה איננו יכול. הרגע הזה יקר ונעים לו מאוד. והנדר מנקר ומנקר בלבבו. קול גדול קורא בקרבו פנימה. רשע, רשע, למה אתה מפסיד את עולמך בדברי הווי?
את נדרך זכור רשע. הוא מרגיש אז בקרבו פנימה מלחמה חזקה. היצר הטוב והיצר הרע נלחמים בקרבו. הם השניהם נלחמים, מתגרים זה בזה ומושכים אותו זה לכאן וזה לכאן. והוא בעצמו עומד כגולם, והינו יכול להכריע. היצר הטוב אומר, ברח לך מזה רשע, את נדרך זכור, העולם הזה נמאס ונבזה, ואוי להם להחוטאים השקועים בתאוות שפלות, אוי להם לנערים השוכחים ריבון העולמים ומבלים ימיהם בריקוד ושמחה. פקח נא עיניך וראה כמה מאוסים ונבזים ההבלים האלו. לעבודת הבורא נחמן. היצר הרע משיבו, שותה, כל הנערים חבריך מתענגים ושמחים, פלוני מפלי לעשות בשוטו בנהר, אלמוני זה חברך מנצח בכל המלחמות, הכל מרקדים, מרננים ושמחים, ואתה, לך מתעצב על דברי הבלים, וכי מה לך ולעבודת הבורא, ספר את הדברים באוזני חבריך וישחקו לך כולם. אז, כשתהיה בר מצווה, בר עונשין, תלך בעל כורחך לעבודת הבורא. אז מזהירים אותך על כך, אבל אתה, למה לך לשטות זו? כל הנערים אינם שמחים, מרקדים וצוהלים, שמח גם אתה עמהם. וכי פיקח אינך מהם? וכי זקן אינך מהם? שמח לך ודי. והנדר? מה לך ולנדר? גם הנדר הוא אך דברי הבלים ולא יותר. הן רואה אתה כי לא תביא את המשיח, ואיך תביאו, ולמה לך להביאו, מה חסר לך בלא משיח, ומדוע לא יביאו אחר? מי יצווה עליך להביא את המשיח? המתן עד שתהיה גדול, ואז אם תוכל, תביא את המשיח. הנה הוא מתפלל תפילת מנחה בכוונה כיהודי גמור, והנה פתאום בא אליו חברו מאחוריו, ומפריעו מלהתפלל בכוונה. השולחן ערוך אומר, אפילו נחש כרוך על עקיבו, אל יפסיק מתפילתו. והוא מתגבר מאוד להעמיד את עצמו כאינו מרגיש. והלז מפריע אותו בדברים בטלים, ומעורר אותו לחשוב מחשבות זרות באמצע התפילה. ומה גדול האבון הזה. המלאכים אינם מקבלים את התפילה הזאת, לעשות ממנה עטרה להקדוש ברוך הוא, והיא טועה בכל העולמות, עד שמלאכי חבלה חוטפים אותה, ועושים אותה עטרה לסמאל. הוא מתחזק ומתאמץ להתפלל בכוונה, החלז מתגרה בו, מכהו, חובתהו, דוחפהו, ומרצה לפניו דברי היטולים עד שהוא פורץ בשחוק, למרות רצונו, וגומר את תפילתו בחטיפה, בהבלעת מילים, ושלא בכוונה. הנה זה כבר הוא מתבודד בכל יום שישי לעבוד את אדוני, ולבקש את הדרך הטוב להקים את נדרו, והמטרה עודנה ממנו והלאה. סוף הקטע השלישי בנובלה לאן, מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg. Section 4. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an me'et Mordecai Ze'ev Feierberg. Keta revi'i. Ach hine sof sof noda lo eich lehavi et ha-Mashiach. Hu matza katuv b'sefer Likutei Tzvi, כי בשעה שהחזן מעריך בימים נוראים בנגינת איה מקום כבודו, יכולים לבקש אחת משלוש אלה, רוח הקודש, עושר או בנים טובים. טוב מאוד, עושר לא יבקש. למה לא עושר? מה הוא הטוב אשר ישיג בעושר? גם בנים טובים לא יבקש, הוא הן איננו נשוי עוד. אבל רוח הקודש כן. הוא יבקש אך רוח הקודש.
אך אז, בהיותו בעל רוח הקודש, יוכל להביא את המשיח. הן מבעל רוח הקודש לא ייווצר דבר. גם האבות ידעו את הקץ, אך ברוח הקודש. ויעקב, שביקש לגלות את הקץ, נסתלקה ממנו רוח הקודש. אך הוא לא יגלה לשום איש, גם לאחיותיו הקטנות, שהוא משוחח עמהן תמיד על דבר משיח והגלות, לא יגלה את הקץ עד אשר יביא את המשיח. כן, דרכו נכון לפניו. הן הדבר הזה קל מאוד, נחוץ אך לשמור, לכוון היטב בשעה שיומר החזן, איה, נחוץ להיזהר לבלי השתעשע אז בחברת נערים שובבים, ואז בוודאי יבוא משיח. הימים הנוראים הגיעו. הוא מכוון את עצמו לעשות הכל כחוק, לבל יקלקל חלילה. יודע הוא כי כוונות קדושות כאלה צריכות זהירות יתרה, טהרה וקדושה. הוא מפשפש במעשיו ומהרהר בתשובה, יראהו שמה יגרום חלילה חטא, ולא יעלו לו כוונותיו יפה. הוא קורא הרבה בספרי מוסר, המלמדים איך להתנהג בימים הקדושים האלה. עוד מי ששמע את כל השופר הראשונה בראש חודש אלול, כבר החל להרגיש כי דינים תקיפים ירדו לעולם. האוויר נתמלא פחד וחרדה, אימת הדין מרעידה את כל הלבבות. אך בכל זאת, הוא מלא ביטחון ואמונה. הוא מרגיש אז כי המלחמה הנצחית, התמידית, נתגברה עתה מאוד. ונפשו משתפכת בקרבו בגעגועים ובאמונה עזה. אדוני אורי וישעי, ממי ירא? אדוני מעוז חיי, ממי יפחד? ברוב עלי מרעים, צרי ואויבי לי, המה כשלו ונפלו. אם תחנה עלי מחנה, לא יירא ליבי. אם תקום עלי מלחמה, בזאת אני בוטח. חזק ויאמץ לבך וקבל אדוני. הוא מתפלל בכל יום בכוונה יתרה. הוא אומר תהילים וקורא בהשלה הקדוש. הוא קם אשמורת בכל לילה למור סליחות בציבור. והוא מתחבא אז בבית המדרש מאחורי התנור ומהרהר בתשובה, מתוודע על עוונותיו בלחש ומבקש סליחה עליהם מלפני המקום. גם בחדר ובבית הוא יושב בכובד ראש ובהכנעה, כפושע על ספסל הנאשמים. את לחמו הוא אוכל בעצב, יראהו שמה ייקשל חלילה באבון אכילה גסה, שמה ישכח חלילה כי צריך לאכול אך בשביל שיהיה בו כוח לעבודת הבורא, ויוכל כבעל תאווה, ברבתנות, כדי להנות מהעולם הזה, ושמה ייקשל בנטילת ידיים או בברכת המזון. והרי כל יהודי צריך לזכור כי השולחן הוא מזבח, כי האוכל הוא כהן, וכי המאכל הוא קורבן. והאוכל את קודושיו שלו בתהורה, הוא חייב בכליה מלפני המקום. הוא טובל בכל יום במקווה. בערב ראש השנה התפלל כל היום, אמר תהילים, קרא בספרים והתנהג בקדושה. בראש השנה השכים לקום. הלילה האחרון ארך לו מאוד, והוא כבר חיכה בחיליון עיניים לבוא הרגע הגדול. הוא הלך לבית הכנסת בענווה, בהכנעה ובראש כפוף. לא הביט בפני איש ולא דיבר עם איש, פן ייקשל בלשון הרע, בדברי שקר או בסתם דברים בטלים. הנה החזן אומר קדושה, ליבו דופק בחוזקה, רגשות חזקים הטילו סער בקרבו, ברכיו כשלו מרוב פחד ותקווה, שערותיו סמרו וכמו רעד עבר בבשרו. עוד רגע, הנה החזן מזמר איה, והוא מכוון את הכוונות הנחוצות ומבקש רוח הקודש. הכוונות עלו לו יפה, הוא עשה הכל כחוק, עיניו אורו ולבבו רחב. עתה הוא קל לו, הוא מילא את חובתו באמונה.
הוא גומר את תפילתו בשמחה ובהודיה לאדוני שהשרה את שכינתו עליו. בן אדם רימה ותולעה. הוא מביט בגאון על כל הנאספים. בעוד רגע הוא מחפש בקרבו עקבות רוח הקודש. הוא מחטט, מפשפש וממשמש ברוחו. רוצה הוא להכיר את רוח הקודש בראשית התגלותה. לא, בפעם אחת אין די. נחוץ לכוון עוד מחר? נחוץ לכוון גם ביום הכיפורים? כך הוא גומר בליבו, בראותו, כי איננו מכיר עוד ברוח הקודש השורה עליו. עשרת ימי תשובה עברו עליו בתקווה ופחד. גם יום הכיפורים עבר, גם הושענא רבה. והוא מחפש ומפשפש ברוחו פנימה להכיר את התגלות רוח הקודש. אך אינו מכיר מאומה, אינו מרגיש מאומה. הוא נשאר אדם פשוט כשהיה. השמיים סתומים וחתומים, הכל נסתר ונעלם, והוא איננו רואה ואיננו יודע מאומה. ועוד הפעם הוא עומד על שן הסלע שמה אצל הנחל וחושב מחשבות. אבל לא את מחשבותיו מאז הוא חושב אתה. הוא כבר נלאה מלעסוק בהבאת המשיח, כבר שכח את נדרו וכבר מת בקרבו החפץ הזר ההוא. ישו זוכר את מלחמותיו, אשר נלחם שתי שנים, והוא מעצב ליבו מאוד. מתבייש הוא מפני עצמו, ומה מאוד היה חפץ למחוק מקרב לבבו את זיכרונותיו המרים והעצובים ההם. שן הסלע הוא ספר תולדות חייו. מדי בוא אל שן הסלע, הוא זוכר את כל מחשבותיו הרבות אשר חשב במקום הזה. פה, במקום החופשי הזה, נתן חופשה גם לנפשו ולמחשבותיו. ובעומדו יחידי על מרום שן הסלע, שם את נפשו כמושל, בכל וככל יכול. רצונו התרחב והתגבר אז, ואיזה כוח נסתר דחף אותו הלאה, הלאה, במרומי האוויר. הוא ביקש לעוף, לרום ולהתנסה, ללחום עם הכל ולנצח את הכל. הוא והשמש, הוא והשמיים, הוא והאלוהים. את אלה, אך את אלה, הכיר וידע על שן הסלע. מה לו אנשים ועיר, מה לו הנערים, הרבי והחדר? הוא חפץ להיות גיבור, ונפשו שואפת לגדולות. שאלות הוא שואל, ופתרונים הוא מבקש. הוא רוצה להכיר את התכלית ואת העיקר. ואחרי כן הוא חפץ להגיע אל אותה תכלית ואל אותו העיקר. הוא בוכה במסתרים, מתרגז ומתקצף על עצמו, וכביכול גם על הקדוש ברוך הוא. שאלות נוראות מתעוררות בקרבו ומבקשות להן פתרון. משיח לא בא, הוא לא הביאו. אלפי אנשים כבר רצו להביאו ולא הביאו אותו. עם שלם מתפלל ומתמוגג בדמעה מרה בשביל להביאו, סובל גלות מר בעבורו. אביו קם בכל לילה לתיקון חצות ומתפלל על ביאתו, והוא אינו בא. והספרים מבטיחים ומבטיחים. בן 12 שנה הוא היום, ומראשית ימיו ועד עתה לא שמע מאומה זולתי גלות וסבל. אך סיפורי אש ודם, הרג ואבדון. קדושים, אנוסים, נשחטים ונהרגים, מבטיחים, זה היה סיפור ייחוסו. עוד בהיותו ילד קטן, סיפרה לו אמו כי אבותיו היו מגולי פורטוגל. כי אבי, אבי, אביו נהרג בפולנה, ואבי, אביו נהרג בקמניץ. הנה הוא זוכר אתה על שנעשה לה את הסיפורים שקרה עם אביו במדרש רבה, בתשעה באב שעבר, על דבר נערי ירושלים הנפלאים, הקדושים, הקטנים והרקים. הנה לפניו מחנה גדול של 400 נערים ונערות, הם עומדים לפני הנהר הגדול, זוכרים המה כי ילכו שבי לפני צר, והמה משליחים עצמם ולכים.
אל הנהר. אלפי תמונות עוברות לנגד עיניו. רוחו משוטטת בכל המקומות הנפלאים ההם, אשר שם היו הגיבורים הקטנים האלו. ורעיון נורא יבוא בלבבו. מי יודע אם גם אז, אז בלילה הנורא ההוא, לא הביטה הלבנה בפניה השקטים אל מול פני המקדש והעיר הבוערים באש? אולי גם אז התנוצצו הכוכבים בשמיים ויעירו את אגמי הדם האדומים? הוי, מי יודע את הנעשה שם במרום? אולי אך שחוק הוא הכל. ספר התנ"ך מלגלג להבלי העמים, אבל מי יודע, אולי יש גם להגויים ספר המלגלג לנו. עם ישראל אינו טועה, הייתכן כי עם כולו יטעה. אבל הן האומות הן 70, ועם ישראל הוא המעט מכל העמים. ומדוע כל הרבים האלה טועים? 70 אומות יש בעולם, ולכל אומה שר אחר ושם אחר. העולם מלא אנשים, ואיש איש ילך בשם אלוהיו. הוא רוצה לעקור את לבבו מקרבו יחד עם הרעיונות האלה, ולהשליחו הלאה לפני הכלבים. הוא רוצה לנוס ולברוח. ירא הוא מפני עצמו, אבל אנה יברח איש מפני עצמו? רוצה הוא להסתתר מפני מחשבותיו הנוראות, אבל איה המקום אשר יתחבא איש מפני מחשבה זעומה המקננת כשטן בלבבו. סוף הקטע הרביעי בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an, me'et Mordecai Ze'ev Feierberg, Keta Chamishi. Hine tmuna chadasha, omedet lenegd einav. Beit HaMidrash bimei HaKaitz. Midei choshvo bezichronot yalduto, יתייצב לפניו שן הסלע על שפת הנחל, ומדי זוכרו את זיכרונות נעוריו, הוא רואה לנגד עיניו את הקו האדום, קו אור השמש, אשר הופיע בבית המדרש בבוקר בבוקר על הקיר המערבי, ובין הארבעים על הארון והפרוכת. בלבבו פנימה, במקום אשר קבורים כל קודשיו ואלילי נעוריו, קבור גם קו השמש הזה, אשר שישע את נפשו בשבטו כנזיר בבית המדרש, כמו לחש לו תמיד באוזניו, ראנה נחמן, מה גדול, רחב, נעים ומלא אור הוא העולם אשר מעבר לחותלי בית המדרש. בוקר, השמש עוד טרם יצאה על הארץ, הבריאה כולה עודנה אחוזה בחבלי שינה, שקט ודממה מסביב. גם אור היום המשתפך מסביב והחודר אל חדר משכבו ומפריע אותו משנתו הנעים, בהזכירו אותו כי אתה בוקר וכי עליו לקום להתעסק בלימודו, גם הוא כמו יזרום אתה בנחת ובדממה. אביו עומד עליו ומאירו. קום הנחמן, נלך יחד אל בית המדרש ואלמד איתך את השיעור ביורה דעה. קומה, קומה. הנה עוד מעט ותקום גם ממך לחלוב את הפרה ולשלחה אל העדר. קומה, קומה, למה אתה מתנמנם? עוד מעט ויקומו גם החייטים, הנפחים, החרשים, הבונים והחנוונים לעבודתם ולמלאכתם הפשוטה. ואותנו זיכה אדוני לעסוק בתורתו הקדושה. אשרינו שתורתנו אומנותנו. ואתה הנך חפץ לישון? קומה, קומה, גער בהיצר הרע, זכורנה את הסעיף הראשון בהשולחן ערוך. יתגבר כערי לקום בבוקר לעבודת הבורא, שיהה הוא מעורר את השחר. אבל מה נעימה לו השינה ברגע הזה? אוי, אוי, אבי, מתחננו, בעוד רגע אקום, אבל אתה, ענה, הניחה. הרגעים הנעימים רצים בחופזה, רגע אחר רגע, הוא מתנער בכל רגע. זוכר הוא
כי אביו מחכה לו שם בבית המדרש, והוא מתחזק לקום. הוא פושט את ידיו לקחת את בגדיו מעל הכיסא הסמוך למרשותיו. אבל איזה כוח עוצר בעדו, איזה קול קורא בקרבו, שכב עוד מעט, הן עייף הנך. והיום עודנו גדול לעסוק בתורה. הוא שוכב ככה, ידיו פשוטות על בגדיו, רוצה לקחתם ואינו יכול. לבסוף הוא זוכר את הסעיף הראשון, והוא אינו יכול לקיימו. הוא לובש את בגדיו במהירות, לבן תחתפנו שינה עוד הפעם, נוטל את ידיו ויוצא החוצה. בחוץ עוד תשלול דממה, לוחות החלונות סגורים בכל מלוא הרחוב. השמיים אדומים עוד מעט ותצא השמש. האוויר המלא עוד צללי ליל רטוב ורח ומענג את הנפש. התרנגולים קוראים, הפרות והעיזים מטלות עת בין מפריע לאורך הרחוב ולפני פתחי הבתים. הנה נגלה לפניו כיכר השוק. החנויות עומדות כמתנמנמות. עדת כלבים משתובבים באמצע הכיכר, ומרחוק שמה הולכת ובא עגלת עיקר. הוא עומד בתוך השוק ורואה מרחוק בקצה הרחובות גנים ועצי פרי. המראה ממלא את לבבו שמחה, והוא עומד במנוחה ומביט בטוב לב. התנועה ברחוב הולכת ורבה, החיים נאורו, השמש החלה להיגלות על פני אופק השמיים. המראות והחזיונות משתנים. ופתאום הוא זוכר כי אביו מחכה לו שם בבית המדרש, והוא, הוא מבלה פה עיתותיו בהבלים ושוכח את חובותיו. הוא ממהר ללכת הלאה ומתאמץ לשכוח את הכל. הוא הולך וקרב אל בית המדרש, אבל ליבו מושך אותו אל המראות, אל הגנים, אל החיים. זה ימים רבים, מאז החל ללמוד בבית המדרש, הוא חושב שלא ברצונו מחשבה אחת בלתי מבוררה לו. אז בעת צעד את הצעד הראשון על סף בית המדרש, על מנת להיות מהיושבים שם לפני אדוני ועוסקים בתורתו, נתגלתה לו המחשבה הזאת, ואיזה רגש נסתר ובלתי נודע החל להעיק על לבבו. בראשונה הייתה המחשבה כהעד מאוד, ובלתי מובנה וברורה לו בעצמו. אבל מעט מעט היא הולכת הלוך והתפשט, הלוך והתברר, ויש אשר החל להבין את קצה המחשבה, וירא מפניה עד מאוד. הוא בא אל בית המדרש, צללי הליל עוד לא חלפו כליל מעל פני הבית, העמודים שחורים ומפיצים על התא, הפינות מלאות ערפל, ובתוך הערפל, באחת הפינות, תתנועע תמונה שחורה, וכל עצב ורח מחריד את האוויר השקט, מפריע את הדממה הנוראה, וממלא את הבית יגון קודר. התמונה היא תמונת אביו. הוא עומד שם בפינה וקורא מזמורי תהילים. רגע נמחה מקרב ליבו כל המראה הגדול אשר התענג עליו בחוץ, והוא עומד פתאום בתוך עולם חדש. נפשו כמו שואפת לאיזה דבר, ורגשות נפלאים סוערים בקרבו. אבל הוא איננו יודע למה הוא שואף, מה הוא מרגיש, ואנה הוא נושא את נפשו. איזה תמונות כהות מרחפות לפניו, הבית כמו מסתרע מתרחב, והוא רואה בו כמו מתוך ערפל, עולם גדול ורחב עד מאוד. המון מראות, עלילות, חזיונות, אנשים ודורות. אלפי קסמים מתלחשים בקרבו. הוא מתענג, מצטער, אבל איננו יודע מהו תענוגו ומהו צערו. הוא רואה אך מתוך הערפל. נחמן, נחמן, הפסיקו אביו ממחשבותיו. הוא לוקח את היורה דעה והיגש אל אביו. עוד עייף אינך, נחמן, ועוד טרם העברת שינה מעיניך. לא, אבי. למה אתה מכחש לי? אין אני מאשים אותך על זה. אתה עוד חנר, ועוד טרם למדת ללחום עם היצר הרע. גם אני הייתי נער,
ועוד אני זוכר את מלחמתי עם היצר הרע, עד שעלה להתגבר עליו ולסום לילות כימים, ללמוד תורה ולעבוד את אדוני. וכמה פעמים ניצח הוא אותי בעוונותינו הרבים. בני בני, הרוצה להיות איש צבא, צריך להריח ריח גופרית. אבל האם כל העולם צריכים להיות אנשי צבא? הוי בני בני, בפצעי לבבי האנושים נגעת בשאלתך זאת. זה שנים רבות הנני מסתכל בסדרי העולם ובהנהגת בני עמנו, והדבר הזה הביא אותי לידי מחשבות רבות, מחשבות יגון ועצב. המחשבות האלה הינן תהום רבה, ואת המחשבות האלה חפצתי להנחיל אותך, כמו שגם אבותיי הנחילו אותי מחשבותיהם הם. אבל אי אפשר למסור מחשבה בדברים בעלמה. כל מחשבה נקלטת במוח רק אחרי רוב הסתכלות בחיים, ואחרי המון ניסיונות. ואני אינני יכול אלא לעזור על ידך, לתת לך מפתח כללי, כדי שתהיה מוכשר לרשת את מחשבותיי ולהמשיכן הלאה. כמו שירשתי אני מאבותיי את מחשבותיהם ומשכתי אותן הלאה. הנך שואל אותי, הוסיף האב אחרי דומיה קצרה, אחי, כל העולם צריכים להיות אנשי צבא? הוי בני, בוודאי הדבר כן, ובוודאי כל העולם צריכים להיות אנשי צבא. מי שרוצה לעבוד את אדוני, מי שרצה לבוא אל התכלית הנרצה, אל יסוד הכוונה בבריאת העולם, צריך בוודאי להיות איש צבא. מי החפץ לעבוד את המלך ולשרת לפניו, עליו להיות איש צבא. ואולם מלכותא דרקיעא כאין מלכותא דארעא. כל בני המדינה אינם חפצים ואינם יכולים להיות אנשי צבא. לכן בוחרים במיטב בני הנעורים שיעבדו הם בצבא בעד כל העם. גם אותנו, בני, בחר אדוני להיות אנשי צבא שלו. הוא נתן לנו תורת אמת, מצוות ואזהרות. ואנחנו כולנו נשבענו לו להיות אנשי צבא, אנשי קודש שלו. הראית בני בשעה שרוב בני אדם מתענגים על השינה, על מצה רך תחת קורת ביתם? אנשי הצבא לנים על פני השדה באוהלים, וסובלים קור, גשם וסער. איש הצבא צריך להתרגל לחיים קשים, לנדודים ואי שינה, בשביל שיוכל להגן על ארצו ועל מלכו. אנשי הצבא הינם רוב ימיהם בדלות ובנדודים. כן הם חיי אנשי הצבא. מי שיש לו איזה דבר צריך לשמור אותו ולהגן עליו מפני אחרים, וכל מה שהדבר יקר ביותר צריך הוא יותר לשמירה מעולה ולמגינים חזקים. עוד לפני 3,000 שנה מסר לנו אלוהים את תורתו, ויעשה אותנו לאנשי צבא. אנחנו הננו הצבא של האלוהות והקדושה בתבל. עודך צעיר לימים, ואי אפשר לך להבין את הסודות העמוקים האלו, ואולי לכשתגדל, תבין. אתה די לך לדעת, כי אנחנו הננו אנשי הצבא של המקום ברוך הוא. דבר גדול ויקר עד מאוד מסר לנו הקדוש ברוך הוא בטובו, ויעיד בנו את השמיים ואת הארץ, כי נשמור עליו ונגן עליו כל ימי היותנו על פני האדמה. כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, ובך בחר אדוני להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. את אדוני האמרת היום להיות לך לאלוהים, וללכת בדרכה, ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו, ולשמוע בקולו. ואדוני האמירך היום להיות לו לעם סגולה, כאשר דיבר לך, ולשמור כל מצוותיו, ולתיתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת, ולהיות עם קדוש לאדוני אלוהיך כאשר דיבר. כן, בני, אנחנו הננו עם קדוש לאדוני אלוהינו.
אנחנו הננו סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. אנחנו הננו הגדוד של הקדוש ברוך הוא פה, בעולם הזה. בני בני, הנה אלה דברי הברית והשבועה אשר נשבענו לשר הצבא שלנו. את אדוני האמרת להיות לך לאלוהים, ואדוני האמירך להיות לו לעם סגולה. אתה בני עוד חנר, ורק מעט מאוד תדע מכל אשר עבר על עמנו מאז היותו לצבא אלוהים. ידיעה זו אינה נקנית בקריאת המעשיות בלבד, שבאגדות ובמדרשים, ביוסיפון, בשבט יהודה, בשלשלת הקבלה ובצמח דוד. רבים הם הקוראים את המעשיות האלו, אך מעטים מאוד המכירים את הגרעין הצפון בתוך הקליפה, את הנסתרות שבתוך הנגלות האלו. הפתאים מדמים שהכל הוא מקרה, וכן העולם סובב הולך. המאמינים הפשוטים יודעים אך את הפשטות. בני ישראל עבדו בחומר ובלבנים במצרים, והנה רע להם, לכן הוציאם הקדוש ברוך הוא ממצרים. במדבר קרא הקדוש ברוך הוא שבעה רקיעים, וירד על הר סיני בקולות וברקים, ונתן למשה את תורתו. משה עלה להר ושהה שם 40 יום. ומה עשו ישראל? נסחו מסכת עגל זהב, ועשו אותו לאלוהים. אחר כך, המן, הסלב, מלחמת העמים, בניין הבית וחורבנו, עבודת האלילים, הגלות והטלטולים. את הכל הם רואים בפשטות. ישראל חטאו והכעיסו את אדוני, לכן גלו. וכשתמלא השאה, יבוא מלך המשיח ויוליך את ישראל לארץ ישראל. אבל, נחמן בני, אוי לי שאיני יכול אתה לגלות לך הכל. אני הנה זקנתי וסבתי, ומי יודע אם יזקני אדוני והחייני והגיעני לזמן ההוא, שבו אוכל לגלות לך את כל אשר למדתי אני מרבותיי ומספרים קדושים, ואשר מיד אדוני עליי השכיל. לא כך הייתה יציאת מצרים כאשר דדמה, לא כך היה מתן תורה, והדברים עמוקים מאוד. לכשתגדל, תראה מאמרי הזוהר והארי והרויטל, ויחד עם זה גם דברי המורה, כי זה בלי זה אי אפשר. ואולי יזכך אדוני ותבין מעט. לא כך היה מעשה העגל, והכוזרי מברר כי דבר זה היה קרוב מאוד להשכיל בימים ההם. אבל יש בזה סוד עמוק, ואתה לא תבין. גם עבודה זרה, בני, הוא עצם מושכל ודבר שיש להתבונן בו. אלמלא היו עובדי כוכבים ומזלות עובדים אך לעץ ואבן, לא הייתה כל כך נפלאה גדולתן של ישראל שכפרו בעבודה זרה. אבל האמת בזה הוא כך. לבני אדם אי אפשר היה להשיג מתחילתם את הבורא היחידי של העולם, ולכן התחילו בעץ ובאבן, בכוחות תפלים ובעבודות זרות. וכו הלכו העבודות אצלם מן התפל אל העיקר, יותר, דור אחרי דור, ומתקופה לתקופה הם המתקרבים יותר אל האמת. אבל לנו, בני ישראל, מסר אדוני בקבלה את האמת, כי אנחנו הננו הסגולה שלו, ובנו בחר אדוני מכל העמים להשרות את שכינותו עלינו. ומאשר שלא כל ישראל היו מסוגלים להכיר את האמת, עבדו רבים מהם עבודה זרה. ובדבר הזה יש סודות עמוקים מאוד. העניין של עבודה זרה הוא כך. בכל דור ודור עובדים אנו עבודה זרה, כלומר עבודה זרה של אותו הדור. הרי אמרתי לך, בני, כי אנחנו הננו אנשי הצבא של המקום ברוך הוא. והלא רואה הנך, כי בכל עיר ובכל מקום יש מסביב לאנשי הצבא אנשים רבים שאינם אנשי צבא. החיים חיים אחרים ושונים מחיי אנשי הצבא.
ואלמלא מוראה של מלכות, היו רבים מאנשי הצבא שאינם מסורים בכל ליבם לתכלית עבודתם, בורחים מן המחנה ומתבוללים בין האנשים הפשוטים. גם בין אנשי צבאנו, בני, ישנם בכל דור ודור אנשים רבים שאינם מבינים את התכלית הנרצה, ושאינם מסורים בכל ליבם ונפשם אל אלוהי ישראל. ומאשר כי לא ידעו את התכלית, מתמכרים הם על להבלי השעה של האנשים אשר מסביב להם, שאינם אנשי צבא. רק אחרי כמה דורות, כשהאלילים ההם נכחדו כבר מן העולם, והכל מתלוצצים עתה עליהם, צמאים בני אדם על אבותיהם, איך יכלו לעבוד אלילים כאלה? אבל באותו הדור עצמו היה נקל מאוד להתמכר לאותה עבודה זרה. בני בני, בשביל לעבוד את אדוני ולשמור את תורתו הקדושה, נחוץ להזדקך הרבה ולהשיג השגות נעלות בשביל שלא להיכשל בעבודה זרה. דע לך כי הרבה ניצוצי קדושה יורדים ונופלים על הסתרא אחרא. וכן ניצוצי הסתרא אחרא מתנשאים בעוונותינו הרבים ועולים לתוך מחנה השכינה. ובדבר הזה יש סודות עמוקים מאוד. חסידי אומות העולם עובדים את הניצוצים של הקדושה שנפלו לתוך הסתרא אחרא, ומתדבקים באלוהי ישראל, ופושעי ישראל עובדים את הסתרא אחרא שעלתה לתוך הקדושה, ונשקעים ויורדים לבאר שחת. אבל אתה לא תבין עוד את כל זאת. חולשה יש בי שבדברי עמך הנני נוגע בעניינים שאי אפשר לי לבררם לך, אבל אתה זכור את הדברים וחזור עליהם כשתגדל. אני כבר זקנתי, ומי יודע אם יזקני אדוני לגלות לך את הדברים ביתם. אחזור לענייני. חפץ אני להנחיל לך את מחשבותיי, למען תהיה איש צבא כמוני. דע לך, נחמן, כי ליבי קרוע ופצוע. אוי לנו בדור יתום זה. מדוע אינך עצוב כה, נחמן? לא להעציב את רוחך, אני אומר. מתבונן אני תמיד בתולדתן של ישראל. בכל עת שהצרות מתרגשות ובאות עלינו, שהתורה הולכת ומשתכחת, והאומה הולכת ומתדלדלת, מקים לנו הקדוש ברוך הוא רואים ומנהיגים השקולים כנגד 60 ריבו מישראל, המקדישים את ימיהם, את כוחותיהם ואת כספם ועונם לכבודו של הקדוש ברוך הוא, ולהצלת ישראל. מתבונן אני תמיד בספריהם של השר דון יצחק אברבנל ורבי מנשה בן ישראל. הוי בני, המה היו אנשי צבא באמת, אנשי צבא. נקל להיות איש צבא בעת שלום ובקרב המחנה, אבל מה כבד להיות איש צבא בעת מלחמה, ובשעה שהמחנה הולך ומתפורר, הולך ומתפרד. המה הפקירו את הכל, את חייהם, ממונם וכבודם, על קדושת השם. אתה, בני, הנך דור שמיני לרבנות, ומבני בניו של רבי מנשה בן ישראל אתה. אבותינו הקדושים היו אנשי צבא באמת, הם השפכו באמת את דמם כמים על קידוש שם שמיים, ואני, חפץ אני, כי תהיה גם אתה לרב. בני, אני הייתי איש צבא בעת שלום. זוכר אני, בילדותי קידמתי גם אני אמורות, אבל אז לא הייתי אני היחידי בבית המדרש. הבית היה מלא אז מפה לפה, לומדים ועובדים. אבל אתה, הבית שמם ורק, אין דורש ואין מבקש את אדוני. בני הנאורים נתפרדו אל השקולס, עובדים המה את העבודה הזרה של אותו הדור. אוי לנו שכך עלתה בימינו. המחנה שלנו מתפורר,
ואנשים אין לעמוד בפרץ, לגדור גדר ולהקים כושל. אוי לנו, אוי לנו, ירא אני בני שמא תיכשל גם אתה. נחוץ להתגבר על הכל, נחוץ לשכוח את הכל, נחוץ להפקיר את הכל, נחוץ לדעת כי הכל הבל לנגד התכלית. נחוץ לדעת כי התורה היא העיקר, והשאר הוא תפל ודברי הבלים. וצריך להיות איש צבא. אתה שב ונלמד. אז נגזלה ממנו פעם אחת על שארית מנוחת הילדות. סוף הקטע החמישי בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg, Section 6. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an me'et Mordecai Ze'ev Feierberg. Keta Shishi. Ish tzava, ish tzava. Hadvarim ha'elu tzalelu be'oznav ki metzila. Hu echel az lehavin me'at ma aviv doresh mimenu. הוא דורש ממנו להיות איש צבא, להילחם עם היצר הרע והשטן, להקדיש את חייו לעמו ולדתו. הוא אמר לו כי עליו לשכוח את הכל, להפקיר את הכל, לדעת כי התורה היא העיקר והשאר הוא תפל. השאר הוא תפל, הוא עצמו הוא תפל. מה נורא הדבר להיות איש צבא כזה? הבית, אומר אביו, שמם ורק, בני הנאורים נתפרדו אל השקולה, והוא, הוא יושב פה בבית המדרש, הוא ואביו הזקן. והמחשבה הכהה ההיא, אשר לא הרפתה ממנו, מאז צעדו רגליו ראשונה על סף בית המדרש, התחילה עתה להתברר בקרבו. עוד לא ניצבה אמנם לפניו בכל גודלה הנורא, אבל הוא החל עתה להבין מדוע תציק לו המחשבה הזאת רק אז, בעת שהוא יושב בבית המדרש השמם והשוקט ורואה את קרני השמש החודרות אל הבית בשלל צבעיהן היפים. או בשעה שהוא מתענג מבחוץ ומשתעשע על שן הסלע, וזיכרון בית המדרש יעלה לפניו. מדוע בעת שיושב הוא בבית המדרש ורואה את קרני האור, עולים על זיכרונו נערי השקולס, חבריו מלפנים, ובשעה שהוא מתגנב בערבי שבתות אל שן הסלע ומתענג על הדר הטבע, הוא זוכר את אביו ואת בית המדרש. צהריים. החום בחוץ גדול עד מאוד. התנועה ברחוב מעטה. הגב דורש מנוחה. הוא עייף עד מאוד, והנפש כמו חפיצה להתנמנם, לנוח. בבית המדרש דממה. העמודים עומדים פזורים על פני הבית כמצבות על הקברים. הספרים עומדים במנוחה על מקומותיהם בארונות. אלתר הבטלן יושב בפינה בכותל המזרחי ומגרד במנוחה בלי דעת ורצון את קצה זקנו החד. ספרו פתוח לפניו, עיניו שקועות בתוך האותיות, אך הוא אינו מצרף אותן למילים. הוא יושב דומם כדרכו תמיד, שקוע במחשבותיו, או יותר נכון, בלא מחשבה, בלא תנועה, בלא רצון. והוא ניגש אל הארון ומוציא מסכת בבא קמא והולך ללמוד על אחד העמודים. הרוצה שיחכים יעסוק בדיני ממונות. לכן ציווה עליו הרב כי ילמד סדר נזיקין. הוא עומד נשען על עמודו ותומך בשתי ידיו את ראשו השקוע בגמרא. המון צבעים, נקודות ותמונות כהות, מתרוצצות ועפות לפניו. האותיות מתנשאות מתוך הגמרא
ומרקדות לנגד עיניו בדמות אלפי נקודות אדמדמות. הוא מרגיש במוחו שעון קל, אף הפה העיניים חפצות להיסגר. הלב נלחץ לחיצה קלה ונעימה, וכמו שואף ולמנוחה, לכל שירה עדינה של זמיר מסתתר במחוו קינו. למצא דשא רך, בצל עצים רעננים על שפת הנחל. להתבונן במנוחה, בלי מחשבה וחפץ, שעות שלמות בתחלת השמיים העמוקה. ולהאזין בתמימות, בשמחה שלמה של ילדות שוקטה, את הקולות הנפלאים והשונים הממלאים חללו של העולם. נפשו עייפה עוד משיעור הבוקר. דברי אביו מצלצלים באוזניו בצלצול משונה וזר. המון זיכרונות מתבלבלים ומתרוצצים בתוך מוחו. איזה שברי רגשות בלי ראשית ותכלית ממלאים את לבבו. מה שומם, מהי הגמרה אתה בעיניו? מה שומם הוא הכל? מה נוראה היא מעטת האבל והשיממון הפרוסה על פני כל הבית? מתים, הכל מת. וקרני השמש המפזזות הן חיות הנה. נחוץ להתרחק מפה. אך צעד אחד, והנה הכל חיים. הוא מכוון את מבטו מבלי מיסים אל עבר הבטלן, ורעיון נורא חולף במוחו. הוי, חושבו, הנה עוד איש צבא אחד, הנה זהו סמל איש הצבא אשר אבי רוצה בו. בטלן צנום ודל, היושב כל ימיו בפינה חשיכה בבית המדרש, ומביט בעיניו הטרוטות והמפיצות בערות בספר אשר לפניו. מה נפלא הוא הגדוד אשר בו נמצאים אנשי צבא כאלתר הבטלן. ושחוק מר עולה על שפתיו. מחשבות עצב לוחסות את לבבו ועיניו יורדות דמעות. הוא זוכר את אשר קרא זה לו כבר בספר שופטים על דבר בת יפתח. וגם אז נזלו דמעות מעיניו. נפלא הדבר, הן לא ילד הנה הוא עוד. הוא מבין כבר את הסוגיות החמורות בשס. אביו אומר כי בקרוב יוכל לקבל סמיכה, ואנשי העיר כבר החלו לחלוק לו כבוד, ורבים מתברכים בו. ובכל זאת, מה אוהב הוא עוד מעשה ילדות? ספרי שופטים ושמואל הינם אך מעשיות, ואין בהם אף סוגיה אחת חמורה, ובכל זאת, מה אוהב הוא אותם? הוא תואם בספרים האלו טעם אחר, לא טעם בית המדרש. הוא תואם בהם טעם חופש, טעם יום השישי אחר הצהריים, טעם ל"ג בעומר מאחורי העיר ביער. והנה הוא זוכר עתה את המעשה על דבר בת יפתח. גם יפתח היה איש צבא. וידור יפתח נדר לאדוני ויאמר, אם נתון תיתן את בני עמון בידי, והיה היוצא אשר יצא מדלתי ביתי לקראתי בשובי בשלום מבני עמון, והיה לאדוני והעליתיהו עולה. והנה ביתו יוצאת לקראתו בתופים ובמחולות, ורק היא יחידה, אין לו ממנו בן או בת. מה נורא הדבר? אחי בת איש צבא הנה. ותאמר אליו, אבי, פצית את פיך אל אדוני, עשה לי כאשר יצא מפיך, אחרי אשר עשה לך אדוני נקמות מאויביך, מבני עמון. ומה נפלאה, מה יפה היא בקשתה. אלך וירדתי אל ההרים, ואבכה על בתולי אנוכי ורעותי. רגש של געגועים ממלא את נפשו, מקנהו בבת יפתח. הנה הרים ועמקים עטופים דשא, הימים ימי הקיץ, האוויר זך ונעים, צל ההרים נעים עד מאוד, ומעיינות העמקים מה קרים המה, ומה משיבים את הנפש. והיא מטיילת עם ריאותיה, ומתענגת על כל אלה, בטרם יעשה לאביה את נדרו אשר נדר. ופתאום הוא זוכר את דברי אביו,
כי גם עליו להיות איש צבא. גם מאיתו דורשים לשכוח את הכל ולהפקיר את הכל. אבל הוא אינו רשאי לרדת על ההרים ולבכות את נעוריו. עליו לשבת סגור פה, סגור עם הבטלן, המת החי, המתנועע יומם ולילה כצל שחור בפינה החשיכה הזאת על הגמרה הפתוחה לפניו. לא, חושב הוא בליבו, אינני חפץ להיות שומר הקברים, אינני חפץ להיות איש צבא משונה כזה. לחיות אני חפץ, לחיות ככל האדם. איני חפץ להיקבר חי יחד עם הבטלן הזה. הוא נותן עיניו בהגמרה אשר לפניו, והיא רטובה מדמעותיו. פתאום זוכר הוא כי שעה שלמה עברה עליו ללא לימוד במחשבות זרות. והנה הוא מגרש מליבו רגע אחד את מחשבותיו ומתעמק בלימודו. שלוש שעות למד בלי הפסק. הסוגיה הייתה חמורה ומסובכה מאוד. נושאי הכלים נלחמים מלחמתה של תורה בתוקף ועוז. זה סיני בא בבקיאותו, וזה עוקר הרים בחריפותו. ולא, מה נעימה ומה חביבה המלחמה הזאת. יגונו שר מעליו, ליבו נתרחב עד מאוד, והוא מתענג על עומק התורה. הנה עלתה בידו להשיג מעצמו את קושיית הפני יהושע, ולשלב בזה את ויש לישב של המרשה. נפשו מלאה על כל גדותיה שמחה ותענוג. הנה עוד ניצחון, עוד ניצחון, עוד מגדל אחד חזק נופל לארץ. הוא מטפס ועולה, מטפס ויורד, בונה עולמות ומחריבם בהבל פיו. העולם מתרחב, האותיות מתנוצצות כאבני חן. הוא שבע עונג ומלא נעימות. ליבו שוקט בקרבו ואינו דורש דבר. אינו חסר דבר. הוא מאושר. הסוגיה נגמרה והוא יושב לנוח, אך מוחו לא ישבות. מה עמוק ונפלא הוא הפני יהושע. אבל הן, גם הוא השיג את קושיית הפני יהושע. אני יודע, אולי יהיה גם הוא לפני יהושע, לגאון. ומדוע חשב לפני זה מחשבות זרות כאלו? איך עלה על דעתו לקנה בנערי השקולס ולהבזות את בית המדרש והתורה הקדושה? זאת התורה האהובה, העמוקה קיים, והמלאה פנינים כאלה. הפני יהושע, המהרשה, המהרם שיף, ואפילו, כלומר, פשוט של רשי, או, ואם תאמר, של תוספות. והוא רצה לעזוב את התורה, את העונג הנפלא והנעלה הזה? ומה רכאי נפשו אתה? הגדות יפות ונעימות עולות על זיכרונו. לך, דודי, נצא השדה, נלינה בכפרים, נשכימה לקרמים, נראה אם פרחה הגפן, פיתח הסמדר, הנצו הרימונים, שם אתן את דודי לך. לך, דודי, נצא השדה, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. אל תדינני כי יושבי כרכים שיש בהם גזל ועריות ושבועת שווא ושבועת שקר. נצא השדה, בוא ואראך את אלו שעוסקים בתורה מתוך הדחק. הלינה בכפרים, אל תקריא בכפרים אלא בכופרים. בוא ואראך אותן שהשפט עליהן טובה, והן כפרו בך. נשקים על הכרמים, אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. נראה עם פרחה הגפן, אלו בעלי מקרא. פיתח הסמדר, אלו בעלי משנה. הנצו הרימונים, אלו בעלי אגדה. שם אתן את דודי לך, אראך כבודי וגודלי, שבח בני ובנותי. ומה אוהבו את השיחות שבין כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא? כנסת ישראל היא בת יפה ונוגה, העטופה בגדי אבל.
המתרפקת בתחינה, בבכי, בגעגועים ובתמימות ילדות על הקדוש ברוך הוא, אביה הזקן, החביב והטוב, המתאכזר עליה למרית עין, והגוער בה בכל מלא חמלה וחנינה. ובשעה שהוא קורא את האגדות על דבר כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא, עיניו זולגות דמעות, ולבבו מרגיש נעימות מרה שאין הפה יכול לדבר. מתוך הערפל הוא רואה את כנסת ישראל בכל עונייה וצערה. הוא רואה בה את כל חרוזי הסיפורים הנוראים והמלאים קסמים שקרא בספרים וששמע בעל פה. ונפשו מלאה אז אהבה וגעגועים אל המראות העצובים האלו. מואס הוא בחייו הפשוטים והקאים, וכמו כל קורא בקרבו, דמעות, הבו דמעות, הרבו מכאובים וכעס, הקו, סירפו, הגדילו המדורה, הראו נינה גם אותי את מדורות ונחלי הדם, חפץ אני להיות מאושר ככל הנהרגים והנשחטים. חפץ אני, גם אני, לשחוט באומץ לב את אחי ואחיותי, לקרוא בשחוק בוז, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ולהתנפל על החרב ולמות מות קדושים. ואת כל הדברים האלו שוכחים נערי השקולס. והנה רעיון עולה על לבבו. אביו אמר לו היום כי חפץ הוא להנחיל לו את מחשבותיו אשר ירש הוא מאבותיו, על מנת להמשיכן הלאה. מה הן המחשבות האלה? בוודאי הן שלשלת הצרות, הרדיפות והעינויים מדור דור. זה ספר תולדות המלחמה הנצחית שמוסר אב לבנו, מראשית הטלטולים והגלות עד הנה. וזוהי כוונת אביו בדורשו מאיתו להיות איש צבא. הוא חפץ למסור לו את מחשבותיו, ולכן ציווה עליו להיות איש צבא כדי שיוכל להילחם בעדן. כי בלי מלחמה אי אפשר לשומרן ולהמשיכן הלאה. עתה החל להבין את אזהרת אביו לבל ייכשל בעבודה זרה של אותו הדור. הנה היום, לפני שעות אחדות, נכשל גם הוא בעבודה זרה. הוא קינא אז בנערי השקולס, וימאס בתורת אדוני. והנערים האלו בוודאי אינם מקבלים מאבותיהם את מחשבותיהם להמשיכן הלאה. בוודאי אינם מלמדים אותם שם להיות אנשי צבא יהודים. לא לחינם מתענה חביב תמיד על אותו הדור, לא לחינם אמר לו היום כי הוא בעצמו הוא איש צבא בעת שלום, וכי עתה נשתנה הכל. הוא, אביו, מקנא עתה באנשי הצבא הגיבורים, אשר שכחו את הכל והפקירו את הכל בשביל קידוש שם שמיים והצלת ישראל. ותמונות מזהירות עוברות לפניו בחזון, תמונות אנשי צבא נעלים מאוד. תמונת רבי עקיבא שסרקו את בשרו במסריקות של ברזל, ורבי יוסי שעשו את בשרו ככברה על ששמח חמישה חכמים, הרוגי ביתר, רבי יהודה הלוי, אברבנל, מנשה בן ישראל, הארי, הבשט, בעל אור החיים, הרב מברדיצ'ב, המגיד ממזריץ' ויתר הגיבורים אשר היו בישראל בכל דור ודור, שהפקירו באמת את הכל ושכחו את הכל. הם לא היו אצלים, הם לא חפצו לשבת בית. במקל נדודים בידיהם ותורת אלוהים בחיקם, הלכו מגוי אל גוי וממלכה אל ממלכה, למען יוכלו לשמור את תורתם ולהגן עליה. אז אמנם היו הגיבורים רבים, ועתה גלמוד הנה הוא. אך הוא בכל זאת ממקומו לא ימוש, והוא נשבעת על אלוהי ישראל לעובדו כל הימים. סוף הקטע השישי בנובלה לאן, מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by מרדכי זאב פיירברג.
Section 7. This LibriVox recording is in the public domain, recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an me'et Mordechai Ze'ev FEIERBERG, Keta Shvi'i. עברו עוד שתי שנים, 16 שנה מלאו לו אז, והוא עודנו יושב בבית המדרש יומם ולילה יחד עם אביו הזקן ואלתר הבטלן. אך מה רבות הן המחשבות שהתעוררו בו במשך שתי השנים האלה, ומה רבים הם השינויים שחלו ברוחו. זוכרו איך השתלשלו המחשבות האלה. הוא החל לעיין בספר יסוד האמונה להרב ברוך קסובר, והספר הזה המסביר יסודי הקבלה באופן נוח וקל ומטבל את דבריו בדברי המורה והרלבג, לקח את לבבו עד מאוד. סוד הצמצום וההתפשטות, האינסוף והבלתי בעל תכלית, הביא אותו לידי מחשבות רבות ועמוקות מאוד. מעט מעט החל לצרף אל ספרי הקבלה גם את ספר המורה, הכוזרי והמלחמות. הרעיון העמוק כי הרצון של אלוהים הוא מופשט ואינו מקבל כל שינוי, כי אלמלא יתואר שהוא מקבל שינוי, הרי יתואר חלילה אצלו חסרון והפסד. הרעיון העמוק הזה לא נתן לו מנוחה, ואך כותלי בית המדרש שהיה מתהלך ביניהם הנה והנה ביום, ומשכבו שהיה מתהפך עליו מבלי שינה בלילה, רק המה ראו את צערו. הוא נלחם אז מלחמה קשה וכבדה מאוד. בקרב לבבו החלש נלחמים כל היקר והקדוש לו, בכל היקר והקדוש לו. הוא ראה אז כי לא אך הטומאה נלחמת בהקדושה, כי אם גם הקדושה בעצמה היא רבת הגוונים והכוחות, וכל כוח נלחם בחברו. עד הנה ידע כי הרמב״ם, הרמב״ן, הרבה, הרשי, הרלבג, הרדק, הברבנל, הנורבוני, הרשב"א, הרשב"ם, רבי יוסף קארו ורבי עזריה מן האדומים, כולם קדושים, ודבריהם אמיתיים ונכונים כדברי התורה. אתה, בהכילו להעמיק בספריהם, ראה ונוכח כי רחוקים הם הזה מזה בתאותיהם כרחוק מזרח ממערב. והוא, העני, טועה יחידי מדעה לדעה ומרעיון לרעיון. הנה הוא מעיין במורה. האפודי, הנורבוני והקרקשי מגלים את צפונותיו. העניין עמוק עד מאוד, הרעיון נשגב ונעלה. והנה בא ברבנל ואומר כי המפרשים האלה הם כופרים גמורים, וכי באמת לא ירדו לסוף דעת הרמב״ם. הנה מלחמת הרב יהודה על פחר והרדק, מלחמת הרשב"א והבדרשי. ומה נחמד, מלא עניין ולוקח את הלב, הוא מכתב הבדרשי אל הרשב"א. הוא מגן על הדעת כעל נפשו, כעל חייו. הוא מתחנן, מתרגז, בוכה ומדבר קשות. וכל מילה ומילה היא חלק מליבו. אבל גם הרשב"א הוא אדם גדול, והוא נלחם עמו בכל כוחו, בכל לבבו ונפשו. הנה מלחמת הרב יוסף קארו והאדומי, המלחמה הייתה קשה עד מאוד. הרב יוסף קארו נלחם עם אויבו בנשק נורא מאוד, בלהט החרם. ובשביל מה? בשביל שהאדומי דיבר בספרו נגד דרשת חז"ל. אבל אוי כמה חטאו בלבבו בימים האחרונים לחז"ל ולמדרשיהם. כל הנשק של הגיבורים האלה לקוח ממדרשי חז"ל. כל אחד מגלה בהם פנים כרצונו. ודעת האחד הוא חטא וכפירה לדעת השני. מה רב הבדל הדעות בנוגע לאגדות חז"ל בין רבי אברהם בן הרמב״ם ורבי יוסף קארו? לא נראות יותר דעותיו של רבי אברהם בן הרמב״ם. גם מהות הנבואה, לפי ברורו של הרלבג, על דבר שכל הפועל לוקח את לבבו.
הדברים מובנים וטבעיים. אבל חכמי ישראל החולקים עליו אומרים כי הנבואה שלו היא כפירה בהתגלות אלוהים ובתורה מן השמיים. ומי שאינו מאמין בתורה מן השמיים, הרי אין לו חלק לעולם הבא, אפילו לדעת הרמב״ם. מה אומלל הנה הוא? במחשבה אחת הוא מאבד את הכל, את חלקו לעולם הבא. חפץ הוא להחיד פעם אחת את מחשבותיו הנוראות, והנה, כמו להכיסו, באה מחשבה חדשה בליבו. כסיל, מה יש לך לאבד? וכי בטוח אתה שיש עולם הבא? אם אין תורה מן המים, הרי לא נשאר עוד מאומה, ומה יש לך לאבד? השכל הפועל מצא חן בעיניו. הוא אוהב את הרלבג. אבל מדוע הוא אוהב אותו? הלואך בשביל זה, שמצא אילן להתעלות בו, שיש לו על מי לסמוך בכפירתו בתורה מן השמיים ובהתגלות אלוהים. כן, כן, הוא כופר. הוא בעצמו לא ידע עד הנה את הנעשה בקרב ליבו פנימה. הוא בעצמו לא ידע עד הנה את משפט מחשבותיו, ואנה הן מוליכות אותו. זה שתי שנים אשר הוא הולך וטועה בדרך החשיכה והאפילה הזאת, והוא לא ידע. עוד לפני זה, החלה שאלה נוראה להציקהו ולבלבל את תפילתו. בכל פעם שהוא עומד בתפילה, הוא שומע קול קורא אליו מחדרי ליבו, נחמן, למה אתה משקר בנפשך? למי אתה מתפלל? ולמה אתה מתפלל? וכי מאמין אתה שהאלוהים שומע תפילת כל פה? הוא מדקדק במצוות ונזהר במצווה קלה כבחמורה. לכל מצוות התורה מצא טעמים. אך התפילה, התפילה, הוי, למה הוא מתפלל ולמי הוא מתפלל? ובאחד הלילות, ורעדה תחלוף בכל בשרו בזוכרו את הלילה ההוא, ליל חשבון הנפש, צירף אחת לאחת את כל מחשבותיו של שתי השנים האחרונות. חבר אחד לאחד את כל ההגיונות והרעיונות שקרא בספרים והגע בליבו. והלילה הזה הגיע אור על כל הנעשה במחשכי לבבו. אז נודע לו פתאום כי נהפך לאחר שלא ברצונו וידיעתו, וכי ליבו ומוחו אינם עוד ברשותו. הוא איננו עוד אדון להם, להטותם לאשר יחפוץ. ובקומו מעל משכבו בבוקר ידע כי קם בלי אלוהים. ביום ההוא לא התפלל, לא הניח תפילין, לא קרא שמע, ולא ברך ברכת המזון. היום היה ערב תשעה באב. פני אביו הזקן מפיצים עיצבון וייאוש, קומתו כפופה, עיניו נטויות לארץ, והוא הולך בבית אנה ואנה, תפוס ברוב מחשבותיו. על השולחן כבר מוכנים כל הספרים שמותר לקרוא בהם בתשעה באב. מדרש רבה, איוב, ירמיהו, מסכת מועד קטן וכולי. בבית צוררת דממה, וכמו רוח עצב מיוחד שפוך על הדומיה הזאת. הנשים מכינות את הארוחה שלפני התענית, ומפלפלות על דבר המאכלים שמותר לאכול אותם לפני התענית. האנשים היוצאים והנכנסים הולכים בכובד ראש, כמו בבית האבל, ואינם מברכים ברכת היום, לא בכניסתם ולא ביציאתם. הרחוב הנשקף אליו מבעד החלון קיבל היום צורה אחרת. הילדים סובבים בו חגורים חרבות עץ, הנשים רצות מבית לבית, תרודות הנה בהכנת הארוחה שלפני התענית, ובהכנת תית שחומש, לקרוא בערב מגילת איכה וחורבן בית המקדש. הילדים חפצים להיות שמחים ולהתגודד בחרבותיהם ביום הזה אשר חופשה ניתנה להם, אבל יודעים הם שאסור לשמוח היום. האם אמרה היום, מה שמחה היא לכם? בשביל שחרב בית המקדש אתם שמחים? אסור לשמוח היום. בפינת הרחוב התקבצו ילדים רבים במעגל, מספרים הן הזה לזה על דבר הסממיות הארורות ששרפו את בית המקדש. אך הוא
מרגיש את עצמו כנבדל מן המחנה. הוא איננו עתה מה שצריך להיות, ומה שחושבים אחרים עליו, הוא עתה אחר. הכל עבד לו, כל האנשים זרים לו. לו ידע עתה אביו כי בנו הוא כופר, אפיקורס, לו ידע עתה היה מתאבל לא רק על חורבן בית המקדש, כי אם גם על חורבן ביתו הוא, על חורבן חייו ותקוותו. ומדוע אינו יכול עתה להביט ישר בפני אביו? מדוע אינו יכול להביט עתה בפני כל אדם? חפץ הוא לגלות הכל. הוא מוכרח לגלות הכל. למה הם חולקים לו כבוד? למה ידברו עמו טובות? כל מילה דוקרת אותו כמחת. הוא שקרן, צבוע, מרמה את הבריות. לו הייתה לו למצער נפש חיה אחת אשר יוכל לגלות לפניה את מסתריו, אשר תדע ותבין את אשר היה זה אתה. מה מאושר היה לו יכול היה להאמין כי אלוהים בשמיים רואה את צערו ומבין את מכאוביו. הוא בא אל בית הכנסת בין הארבעים. הבית מלא אנשים כביום מועד, אך כולם לבושים בגדי חול. האצטבעות הפוכות, העמודים מונחים על הארץ, הארון עומד ערום בלי פרוכת, על העמוד לפני החזן בוער נר חלב ומפיץ אור כהה על האנשים הרבים היושבים יחפים על הארץ. החזן מתפלל ערבית, אבל הוא איננו מתפלל. כבר גמר עוד בלילה, לבלי התפלל עוד מהיום והלאה. הקהל כולו מתפלל, לקהל הזה לב אחד, והוא הלב השני. הוא בודד ונבדל מקהל ישראל, נחרט מעמיו. ומה חפץ הוא להתחבר עוד הפעם אל עמו? את חייו היה נותן במחיר החיבור והקשר הזה. אבל איך אפשר? לא. הוא, ברצונו החופשי, התיר את הקשר. ולא בידו הוא לקשרהו עוד הפעם. סוף הקטע השביעי בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg, Section 8. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. לאן מאת מרדכי זאב פיירברג, קטע שמיני. התפילה נגמרה. כל הקהל הגדול יושב על הארץ. איש איש נר חלב בידו, וספר הקינות פתוח לפניו. החזן יושב על אבן לפני העמוד, וקורא מגילת איכה, בקול נמוך ובניגון מעציב עד מאוד. הוא מתבונן על פני הבית. כל האנשים שקועים בספריהם, אנחות דקות נשמעות מרגע לרגע. לא הרחק ממנו יושב אביו, עיניו שקועות בתוך ספרו, אך הוא אינו קורא. דמעה אחר דמעה מטפטפת על הקינה הנושנה, המלאה כתמי חלב ודמעות. וכל החזן, ים גדול של דמעות, של צרות, מתפרץ עתה מגרונו של האיש הפשוט הזה. כל מילה היא זרם של מכאובים וייסורים, גל סוער שנפרד מתוך הים. וגל אל גל קורא תהום אל תהום. חומת בציון, הורידי כנחל דמעה יומם ולילה. אל תתני פוגת לך, אל תדום בחינייך. קומי רוני בלילה לראש השמורות, שפחי כמים ליבך נוכח פני אדוני. שאי אליו כפייך, על נפש עולליך העטופים ברעב, בראש כל חוצות. והחזן הולך וקורא. אני הגבר ראה עוני בשבט עברתו, בילה בשרי ואורי, שיבר עצמותי, במחשקים הושיבני, כמתי עולם, גדר בעדי ולא אצא, הכביד נחושתי, דוב עורב הוא לי, אריה במסתרים. אך בכל זאת מאושר הוא הגבר הזה. זאת אשיב אל ליבי, על כן אוכיל,
חסדי אדוני כי לא תמו, כי לא חלו רחמיו. טוב אדוני לקובב, לנפש תדרשנו, טוב ויחיל ודומם לתשועת אדוני. טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו, יושב בדד וידום כי נטל עליו. ייתן באפר פיהו, אולי יש תקווה. ייתן למכהו, לכי, יסבע בחרפה. כי לא יזנח לעולם אדוני, כי אם הוגה וריחם כרוב חסדיו. כי לא עינה מליבו ויגה בני איש, לדכא תחת רגליו כל אסירי ארץ, להטות משפט גבר נגד פני עליון, להוות אדם בריבו, אדוני לא ראה? מי זה אמר ותהי, אדוני לא ציווה? מפי עליון לא תצא הרעות והטוב, מה יתונן אדם חי, גבר על חטאיו? נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד אדוני, נישא לבבינו אל כפיים, אל אל בשמיים. לא, הגבר הזה לא ראה עוני מעודו. הלב הטוב הזה המלא כל כך אמונה, תקווה וביטחון. הלב הטוב הזה אשר בשעה שהוא נותן למכהו לחי, הוא בטוח כי לא יזנח לעולם אדוני, כי אם הוגה וריחם כרוב חסדיו. הלב התמים הזה הבוכה ומתנחם כאחד, הוא שלם ובריא. חזק הוא מחומת ירושלים. את חומת ירושלים החריב האויב, אבל הלב, לב נשאר חזק ובריא. הגבר הזה, בעת אשר צפו מים על ראשו, לא היה מתפלסף על דבר רצונו של אלוהים, אם הוא מופשט ובלתי מקבל שינוי. ונפשו בקרבו תתמרמר מאוד. אהה, מדוע גזלו ממני את האל לקובב לנפש תדרשנו? מדוע גזלו ממנו את האל הגדול, הגיבור והנורא, השובר את ארזי הלבנון ומרקידם כמו עגל? את האל הרחמן, השוכן הדקה ושפל רוח, היודע מה בחסוכה ועמי שרי נהורה? השיבו לי את אלוהי, את אלוהי ישראל. האלוהים שנתן לי אריסטו, לא אלוהים חיים הוא. הוא אינו יכול לעשות מאומה. הוא מלך בלי ממשלה, בלי יכולת. תנו לי אלוהים מושל, מלך בעל רצון ויכולת, רחמן וטוב, האוהב גר לתת לו לחם וסמלה. השיבו לי את אלוהי הקרוב אליי, ואנוכי אליו, את אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אלוהי משה והנביאים, אלוהי אבי הזקן התמים, אלוהי כל הקהל הקדוש הזה, המתמוגג עתה במענה על חורבן ירושלים, וליבו מלא תקווה וביטחון, כי ישוב אדוני לבנותה, ולקבץ אליה נידחי ישראל מכל ארבע כנפות הארץ. קחו ממני את הכל, לא לשכר ועונש אני דואג, לא על חלקי לעולם הבא אני מצטער, את הכל קחו ממני. אך את אלוהי, את ליבי, את נשמתי, את עמי, את מאור עיניי, השיבו לי. מה להם לבני אדם לחקור ולדעת אם יש אלוהים בשמיים? די להם כי ישנו בלבבם, כי מרגישים הם בכל רגע את האלוהים השוכן בקרבם. הלב, הלב, צאו וראו פילוסופים, את הלב שטיפחתם ורביתם אתם, ואת הלב שטיפחו ורבו משה והנביאים. החזן כבר גמר את הקינות, הקהל שב לביתו אחד אחד. אביו ישב על הארץ בפינת כותל מזרחי, זקני העיר יושבים על הארץ מסביב לו, הוא קורא לפניהם ממדרש רבה. דממה נוראה שוררת בכל, הבית מלא עלתה, וכל אביו הנמוך המתבולל בהנחות תכופות המתפרצות מלב הזקנים, שופך עצב נורא בתוך הדממה והעלתה. והוא כבר שכח את כל מחשבותיו שחשב עד הנה. הוא יושב על הארץ, בשתי חפות ידיו הוא תומך את ראשו, ועיניו נטויות אל אביו, אך הוא אינו חושב מאומה.
פתאום התעורר ויעבר מבט טועה על פני כל הבית. המראה כולו נראה לו חדש וזר. מחשבותיו הפזורות החלו להתקבץ במוחו. זיכרונות הלילה והיום שעברו כמו עפו אל קרבו אחד אחד והתחברו יחד לתמונה גדולה ושחורה עד מאוד. ומה רוצה הוא לשכוח? למחוק את הכל בבת אחת ולהעשות כולו אחר, כולו חדש. הוא מביט עוד פעם אל אביו, ומבלי מסים הוא זוכר את המעשה ששמע בעודנו ילד. לפני הרבה מאות שנה היה מלך בארץ, והמלך היה גיבור נערץ ומושל כביר, ויכבוש ארצות רבות, ימים ואיים, וימלוך לבדו מהודו ועד כוש. ולמלך היה בן יחיד, טוב וחכם, גיבור ואיש מלחמה. ויגדל בן המלך, ויצא במלחמות אביו, וירד לפניו גויים רבים ועצומים. ויהי היום, ויעבור בן המלך במדינת הודו, ויר בת מלך הודו, ויחפוץ לקחתה לו לאישה. אך מלך הודו לא אבל את איתה לו. ויזק בן המלך את צבאו, ויקרא עליו מלחמה. המלחמה ערכה ימים ושנים, אלפי אנשים נהרגו, רבבות בני אדם נפצעו, אלמנות, יתומים והורים שקולים רבו ככל הים. המגדל האחרון נלכד. בן המלך וחילו עומדים בארמון המלך. והנה, בת המלך היפה שוכבת מיתה לפניהם על הארץ. הלוחמים שבו לביתם. המלך הזקן כבר מת. דור הולך ודור בא, ובן המלך עודנו עומד בארמון החרב ומבכה את אהובתו. העיר כולה והמגרש אשר סביבה נהפכו לגלים. קללת אל זועם שפוכה על כל המקום אשר דרכו בו רגלי בן המלך המקולל. אך הוא עודנו חי, ויומם ולילה הוא עומד לפני גופת אהובתו וממרר בבכי. הוי, מה נורא הדבר! אבל כן, הוא כן, הוא רואה את אבי והמון הזקנים סביבו יושבים כבן המלך המקולל ומבקים את אהובתם. דור הולך ודור בא, עם נולד ועם מת, ארץ וימים משנים את פניהם, רבבות בני אדם חיים ומתים, נלחמים ומשלימים, אוהבים ושונאים. גלגל החיים סובב, הולך בכל עונו ושעונו החזק. ובאחת הפינות השוממות, עומד בן המלך המקולל, נעזב ונשכח. מה לו הזמן, הדורות והעמים? עומד הוא ומבכה את אהובתו. הוי, בן מלך מקולל, הן מיום דעתו את אביו ראה הוא חי שמה שמה במרחקים, בין חורבות ציון וירושלים ובין רוחות מיתות ונשכחות, רוחות אבותיו ורבותיו. כל שיחו והגיגו, חלומותיו, שאיפותיו ותקוותיו, המה החורבות הנכחדות והרוחות הנשכחות. עמהם ובתוכם חנך גם אותו, את בנו. עתה התבררה לו היטב אותה המחשבה הכהה אשר נגלתה לו אז בדרכו בפעם הראשונה על מפתן בית המדרש. בנפשו ובלבבו הרגיש אז כי חי הוא בעולם שאינו שלו, והרגש הזה הוא אשר לא נתן דם לו, ועורר בקרבו תמיד את המחשבה על דבר חייו ועתידותיו. המחשבה אשר עתה התייצבה לפניו ברורה ובהירה כשמש. נחמן, קרא אביו בגשתו אליו מקרוב, והוא לא הרגיש בו. מה? קרא נחמן כמתעורר משינה עמוקה. נחמן, נחמן, על ירושלים הנך מתאבל, קרא אביו בצחוק דק על שפתיו. כה אמר אדוני צבאות, עוד תפוצנה ארי מטוב,
ונחם אדוני עוד את ציון, ובחר עוד בירושלים. בני בני, ארץ ישראל היא אדמה, אפר. ירושלים היא עיר, בתים, שווקים ומגדלים. בית המקדש הוא בית גדול, אבני שיש גדולות, כלי זהב וכסף הרבה. מה עוד? גם פה, ברוך השם, יש לנו בתים ובתי כנסיות. פעם אחת נשרף בית מדרשנו יחד עם ספרי התורה. אתה היית ילד אז, ואנוכי לא בכיתי ולא התאבלתי. אבל פעם אחת שמעתי עם הארץ מחרף תלמיד חכם, וקראתי את בגדיי, וכל היום הייתי שרוי בתענית. התבין בני, התבין. ועל מה איפה אתה מתאבל היום, אבי? על מה הנני מתאבל? על שבשעה ששפך טיטוס את חמתו פה על הארץ, על עצים ואבנים, שפך שר של עשיו את חמתו על ירושלים של מעלה כביכול. ובשעה שהלכה כנסת ישראל בגולה, הלך אמה גם, הלא תדע מי הלך אמה. ואין אני רוצה להוציא את הדברים מפי. הכל הוא בגולה. הקדושה כולה היא בגולה. כל הכוחות הרוחניים של האומה הם בגולה. אסורים כביכול תחת ידי סמאל וחת דילי. אין הקדוש ברוך הוא נפרא מן האומה, אלא אם כן נפרא משר שלה תחילה. ואף על פי שהשר שלנו היא השכינה בעצמה, כי איננו עובדים לאלוהי נחר, בכל זאת נפרא מאיתנו הקדוש ברוך הוא גם כן באופן זה, ואין לנו רשות להרהר אחריו, ולכן ידינו אסורות, ואין לנו יכולים לעשות דבר, כי הכוחות שלנו אינם ברשותנו, והינם משועבדים לסמאל. וכל כוח קיומנו הוא אך בזה, שעל ידי התורה והתפילה הננו מושכים את השפע מהימים ההם. בעוד שבית המקדש היה קיים, והשכינה הייתה בת חורים. משל, למה הדבר דומה? לעשיר גדול שנתרושש פתאום, ומקווה להתעשר עוד הפעם. אבל מה יעשה בימי עוניו הרעים? הוא מעלה על זיכרונו בכל שעה ושעה את התענוגים והתפנוקים שהיו לו בימי גדולתו. כך אנו, בני ישראל, אין לנו כל יניקה בגולה, כי סמאל סגר עלינו כל הצינורות של הקדושה. ולכן היה עלינו למות חלילה מיתה רוחנית, או להתפרנס מן הקליפה, כי הנשמה צריכה למזון, כמו הגוף. אבל בזה שאנו ממשיכים את השפע מן העבר שלנו, מן אותו הזמן שבית המקדש היה קיים, הננו יכולים לסבול את הגלות, ולחכות לאתעורתא דלעילא. כי אנחנו בעצמנו איננו יכולים לעשות דבר בלי אתעורתא דלעילא, בשביל שהננו בגלות. כלומר, הכוחות הרוחניים שלנו הינם בגלות ומשועבדים לסמאל, וזה הסוד של דברי חז"ל, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. הוי, אבי אבי, מה נחמן, חפץ אתה להגיד דבר מה? הוי אבי, חושש אני שלא אוכל להסביר לך את מחשבתי, איך אני מבין את דבריך ורמיזותיך. אבי אבי, לומד אני את דבריך ומתבונן בם תמיד, ויותר משהנני מהפך בהם, הנני מוצא בהם יותר ויותר. אבל בכל זאת מרגיש אני כי הנני מסביר אותם לעצמי, לא כמו שעלה במחשבה לפניך. זה הרגע אמרת לי כי הקדושה כולה היא בגולה, וכל הכוחות הרוחניים של האומה הם בגולה ומשועבדים לסמאל. המשלת לי משל בעשיר גדול, ואמרת כי אין לנו יניקה בגולה, ולכן הננו ממשיכים את השפע מן אותו הזמן שבית המקדש היה קיים. אמור מה שתאמר. לי נדמה הדבר, כאילו רואה אני את כל האומה הישראלית יושבת זה 2,000 שנה ובוכה על הקברים, מבלי להשתתף מאומה עם החיים.
אנחנו איננו יכולים לעשות דבר, אמרת. בוודאי כן הוא. מי שיושב תמיד על הקברים ואין לו עסק עם החיים, בוודאי אינו יכול לעשות דבר. אתה הנך מחכה במנוחה להתערעות הדלעילה, ואני אינני יכול לסבול. אינני יכול להגיד במנוחת הלב, כל עיר ועיר על תילה בנויה, ועיר האלוהים מושפלת עד שאול תחתיה. רב לך, נחמן, קרא אביו בחס, חוצפה כלפי שמיה, חירוף וגידוף חס ושלום, לך לישון, או עיין במדרש רבה. אביו הלך לדומם לאחת הפינות, וישב על הארץ. והוא החל להמשיך את מחשבותיו הלאה. סוף הקטע השמיני בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg, Section 9. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. קטע תשיעי. ובמחשבתו עוברים לפניו רבבות האנשים האומללים, היושבים עתה על הארץ באלפי בתי כנסיות, בכל ארבע פינות הארץ. עם גדול, נודד ואומלל, עומד בלי נוע לפני אילת החורבות, ובוכה ובוכה. ומה רב הוא הזמן אשר כה יעמוד לפני חורבותיו? ועד מתי כה יעמוד, אדוני אלוהים? הוא האמין כי מצאת פתרון על השאלה, אשר לא נתנה לו מנוח עד עתה. מהו בית המדרש העברי? מהו התלמוד ונושא חיליו והמון ספרי הפלפול הרבים? בכל אהבתו העזה לספרים הקדושים, בכל אמונתו הגדולה שהאמין בהם, נחשב בעיני עצמו תמיד לאומלל ולקבור חי. הלכן בראת האלוהים, חשב תמיד, עולם יפה וטוב, שמש, כוכבים וירח, שדות ויערים, בשביל שעמך נבחר, ימצא לו מקום בבית מדרש צר, נמוך ואפל? אתה נודע לו כי כל העבודה הזאת, היא פרי השיממון, הבדידות והנזירות מן החיים. האדם, כל עוד נשמתו בקרבו, הוא עובד. בילדותו עושה מעשי ילדות, בבחרותו מעשי בחרות, ובזקנתו מעשי זקנה. החכם מעשי חוכמה, הכסיל מעשי שכלות. כל אחד עובד לפי דרכו, כל חי עובד וכל עובד חי. אך אתה, בן המלך המקולל, חדלת לחיות חיים אמיתיים וטבעיים. לכן חדלת גם לעבוד עבודה חדשה ושלמה. הנך עומד תחתיך מבלי ללכת הלאה אף צעד. לכן לא צעדה גם עבודתך הלאה. הנך חי זה אלפי שנה אך צל חיים. לכן כחולה מנך, רואה אך חלומות מהרהורי היום שעבר. כל הספרים העבים והגדולים, הממלאים את חללו של בית המדרש, הינם עבודת עבד שגזר עליו אדונו לעדור תחת הגפן, לעדור ולעדור ולשוב לעדור ולעדור. בן המלך המקולל נסגר בין החורבות ומשדד את אדוני עמותיו. אמנם מאושר הוא עמי, עמי האומלל, כי בשעה שעבד עליו עולמו, נשאר איתו שריד מפרי עבודתו שעבד בהיותו בריא וחזק. השריד הזה, שהוא מהפך בו תמיד, מבלי יכולת לשכללו ולעבוד עבודה חדשה הלאה, נותן בו כוח לחיות, או ממשיך לו שפע כדברי אביו. הדוב בחודשי החורף, מבלתי יכולת למצוא לו טרף, הוא שוכב במאורתו ויונק את כפו. גם אתה, עמי, הנך שוכב במאורתך ויונק את כפך. אבל בימי האביב הן יקיץ הדוב וישוב להיות כמקודם, דוב. בכל דור ודור
אמנם חפץ בן המלך להשתחרר מן הכללה הרובצת עליו. עוד לא עברה שעה אחת בכל אלפי שנות הגלות שלא התאמץ העם להתפרץ החוצה מתוך חורבותיו. ובכל דור ודור השתמש למלחמתו זאת בנשק היותר טוב של אותו הדור. הנה לפניו אביו, בן הדור האחרון, והוא הן לא הניח את נשקו מידו מיום דעתו אותו. מאמין הוא אביו כי הגאולה תבוא אך על ידי התערעותא דלעילא. ולכן הוא מתאמץ תמיד להחריט את הקוצים והכוחים הסובבים את השושנה העליונה, ולגרום התערותא דלעילא. ועתה, לעת זקנתו, חפץ הוא להנחיל את דגלו לבנו, לא, וישביעו ללחום את מלחמותיו. עודנו זוכר את הבוקר ההוא כאשר אמר לו ראשונה כי עליו להיות איש צבא. אבל ברשתו מאביו את דגלו, אינו יכול לרשת גם את נשקו. הנשק הזה של אביו כבר העלה חלודה, והוא צריך עתה לנשק חדש. אם יכול העם לחיות אלפי שנה בדלת אמות של אוויר מאופש, ולבנות אלפי פעמים את הנוי הזה כבר לבל ימות מבטלה ושעמום, יוכל לחיות גם תחת שמי אדוני היפים, לחיות חיים חדשים ולעבוד עבודה חדשה. רב לו לעמוד על מקומו ולבכות על חורבותיו, ללכת הוא צריך. ללכת, אבל לאן? שבט צורו מיני שמעון עוברי, הפסיקו החזן. כבר העיר הבוקר והקהל מתפלל. בשבת נחמו שאחרי אותו תשעה באב חגגה כל העיר חג גדול. חג חתונתו של נחמן בהרב עם בת אחד העשירים מעיר הפלך ב'. וזרם חדש של זיכרונות שטף פתאום לתוך מוחו. אך הוא עובר על הזיכרונות הנעימים האלה ואינו רוצה לעמוד עליהם. שוחק הוא אל עצמו. איך היה יכול אז לתת ערך גדול להבלים האלו? איך יכול אז ברוחו הסוער, בנפשו הלוהטת ובעיניו המפיקות בוז לכל הקטנים אשר סביבו, איך יכול הוא להיות פתאום לבחור תמים, הרואה את כל עולמו במחותנו, בחלתו, ובמורה שעות של זהב שנתנו לו לתשורה? להתאמם שבוע תמים עם התמימים האלו, ולהביט בנחת רוח את כל המראות ההם אשר ככה היו זרים לרוחו? הוא אינו רוצה לעמוד על הזיכרונות האלו, אך בכל זאת עולים הם לפניו בלולים ומקוטעים, ולמרות רצונו הוא מתענג עליהם. שחוק קל נראה על שפתיו. הנה לנגד עינו שם בפינה יושבת המקלה ומנגנת בכל שעון עד אשר ירעש הבית לקולה. הבדחן מחלק את כיבודיו להקרובים ולהקרואים הנכבדים. המון אנשים, נשים וטף, מלובשים בגדי שבת, עלמות מקושטות בכל פאר, רצות הנה והנה בנפש פזורה ובשעון. שם מרחוק באולם על אחד הכיסאות הוא רואה על מה מכוסה צעיף. היא קלתו האהובה. ומה אוהבו אותה? מה חפץ הוא למהר לגשת אליה, לחבקה ולנשקה באהבת נעורים? הרב היושב לימינו מפלפל עמו בדברי תורה. מחותנו התמים לבוש בגדי משי, ומחותנתו עדויה בעדיי זהב לאין מספר, ושניהם רצים אנה ואנה שמחים וטובי לב. מה אתם שמחים, שחלים? היודעים אתם את הסחורה היפה אשר קניתם? הוי בוגד, מה תמימה היא העלמה? מה תמימים הם כל האנשים האלו? הוא הרגיש אז כי אסון נורא המית עליהם, על התמימים האלו. הוא אינו יכול להיות לחתן, לבעל. הוא אינו רוצה להיות את אשר הם דורשים ממנו. ומה חפץ הוא להיות כמוהם? מה נעימה היא השלווה?
מה יפה ונעימה היא העלמה התמימה הזאת, ומה רב העושר לאהוב ולהאהב. ובאותה שעה, זוכר הוא, ניגש אליו אביו, ויתהו אל הצד. נחמן, מה? היודע אתה מה הערב הזה לך? הנה אני יודע. יודע אני שאתה יודע. הן צמת היום, ועיינת בספרים קדושים, ובוודאי הרהרת בתשובה. אבל חפץ אני להזכירך, כי בערב הזה הנך יוצא מרשותי, מהשגחתי, ונכנס לבית חותנך, לחיות עם האישה אשר בחרתי למענך. מחותנך הוא עשיר, והאישה היא יפה. ראה נא בני, לבל תיכשל ולבל תיסחף אחרי הבלי העולם הזה. קדש עצמך במותר לך, כי קדוש אתה לאלוהי ישראל. היצר הרע בעוונותינו הרבים מתחזק, וכוחו גדול להדיח אותנו מאחרי בוראינו. ולכן התחזק נא בני, והיה לאיש. אל תיתן להיצר הרע ליישן אותך. זכור, כי כל הדברים האלו, כל התענוגים והתפנוקים, הינם אך מותרות. והתכלית היא להיות יהודי. את בוראך זכור, נחמן. וימי החתונה עברו, אביו הרב שב לעירו, השעון והרעש חדלו, והוא נשאר בבית חותנו. בית מלא שקט, מלא תום, עושר ואהבה. אשתו הייתה יחידה להוריה הטובים והתמימים, והם ראו בה את כל אור חייהם ותקוותם. אז מצא נחמן ראשונה לבבות טהורים מלאים אהבה שוקטה, תמימה ופשוטה, שאינם מבקשים חשבונות רבים ואינם מרגישים בליבם כל שערה וכל רעש מלחמה. האנשים הטובים והפשוטים האלה חשבו אך מעט וראו את העולם בטוב. הם חיכו באמונה שלמה לביאת המשיח, אך לא הרגיזו את סמאל להילחם עמו. הם יראו מאוד מפני העבירה, נתנו צדקה לעניים, התפללו בכוונה, נשאו ונתנו באמונה, וגם אותו קנו לחתן בכסף מלא, למען ילחילם בתורתו את העולם הבא. בכל זאת לא הרגיזו את היצר הרע, ולא נלחמו איתו כאביו. הימים הראשונים אחרי חתונתו היו לו כימי מועד, כימי חופש מן החדר בילדותו, ובכל אשר פנה מצא אך שקט, תום ונועם. כל פינות הבית, כליו ורהיטיו, הפיקו שלום ושלווה. הוא הרגיש אז כאילו נעשה עוד הפעם לילד, ויש התעוררו בלבו געגועים לנחל ועל שן הסלע, אשר שם שיחק בילדותו, ונפשו משכה אותו עוד הפעם לקרוא בסיפורי התנך, מדרש ואגדה. עם אשתו דיבר אך מעט, כי ביישנית הייתה עד מאוד. אבל מי יוכל לתרגם לשפה ברורה את אשר דיברו המבטים אשר התגנבו מעיניהם? גם קרני השמש בתקופת תמוז אינן מפיצות חום ואור כהמבטים האלו. כל מבט היה כנחל אש, מלא אהבה וגעגועים, והמבט היה פתאומי, כברק בחשכת הלילה, ויעלם תכף. בהשירו אחריו עודם של בושה על הלחי. ויש אשר החלו לדבר דברים מקוטעים, והדברים היו תמימים ופשוטים עד מאוד. אז הביטו באהבה על שפתיה היפות המתנועות מדי דברה, ותהי לו כל מילה כשירת קודש וכשירת מלאכים, ותמלא את נפשו קסמים. הוא שתה אז לרוויה מכוס החיים. אז שכח את אבי ואת דבריו, כמו בכוונה מחק אותה מעל ליבו. אז שכח את הפילוסופיה הארורה, ואת ספריו ומחשבותיו אשר הגע בהם לפני חתונתו. נפשו התרקחה, ואמונה תמימה החלה לחדור אל ליבו לאט לאט. הוא התבייש אז מפני עצמו. איך היה יכול להיות בעל לב רע כזה,
לקרוא תפילה מאת אלוהים ולחיות חיים ריקים כאלה? הוי, ומה יאמרו אלה התמימים, אשתו, חותנו וחותנתו, בהיוודע להם כי הוא בריאה נוראה ומסוכנת כזאת, החי בלי תפילה ובלי אלוהים? הוא לא רצה לעשות חשבון לנפשו עוד הפעם, לא ביקש למצוא את האלוהים אשר עבד לו, אבל בלי כל מחשבה החל להתפלל. הוא ידע כי התום והאושר אשר בביתו ובליבו דורשים ממנו להתפלל, לחדול לחשוב מחשבות, להיות תמים עם אלוהים ואדם. אולם רגש אחד מר העיק את לבבו. הוא הרגיש כי המצב הזה אי אפשר לו להימשך הרבה. ליבו ניבא לו, כי העתיד הוא להעמיד שואה על הבית הזה. הוא הרגיש כי לא הוא האיש אשר יכול לבלות חייו בשלווה כזו, ולחיות חיי האנשים האלו, כי סוף סוף יתחולל סער ברוחו, ויביא מהפכה בחייו. והרעיון הנורא הזה לא נתן לו מנוחה. דברי חותנו הטובים, חסדי חותנתו ומבתי אשתו האהובים, היו עליו למסע, גם החרידוהו. הוא היה בעיני עצמו כבוגד. סוף הקטע התשיעי בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg. Section 10. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an me'et Mordechai Ze'ev Feierberg. Keta Asiri. Ve'ulam az kara mikre chadash b'chayav. Ishto ha'tmima chafza lerap'oto מפיראותו ותזכור לו מורה ללמדו שפות. והמורה הזה היה בא בסתר אל חדרו יום יום, בעת אשר חותנו וחותנתו היו טרודים במסחרם. ובזמן קצר לימדה הוא לקרוא ולהבין בשפת המדינה ובשפת אשכנז. ואז נפתח לפניו עולם חדש. ספרי גאוני הרוח אשר קרא בהם עתה בסתר, בחדרו, בשקידה נמרצה, עשו מהפכה בכל חדרי רוחו. התלמוד ונושאי חיליו, הפילוסופים הספרדים, חכמי צרפת, השולחן ערוך ומפרשיו, הגאונים ומחלוקותיהם, בית המדרש, כולו עם כל ספריו, מתו בליבו. שמה חיים עתה שפינוזה, קאנט, דרווין, בוקל, ספנסר וכולי. הם השפכו את רוחם עליו. הוא חושב עמהם וחי עמהם. הוא הרגיש אז כי הכל נעקר מקרב ליבו. כל מה שחי בקרבו עד הנה, כל מחשבותיו, כל אופני התגלות המחשבה נעקרו מליבו. הוא חושב עתה מחשבות חדשות. הוא שואף עתה לעולמות חדשים. לבבו מלא סער ורגשות חזקים. אך הכל הוא חדש. הכל בא אליו מעולם אחר. בכל מחשבותיו החדשות אין אף מחשבה אחת תלמודית. אין אף מאמר אחד מן הזוהר. אין אף פתגם אחד מפתגמי בית המדרש. כקטן שנולד הוא עתה. גם מלחמותיו הפנימיות חדשות הן. כל החכמים הגדולים האלו אין להם יחס כלל וכלל אל עולמו הישן, אין להם כל נגיעה בו ואינם נלחמים בו. המורה והמלחמות, כמה קרובים היו בכל התרחקותם מהם אל העולמות שקדמום. על כל צעד פגש אז מלחמה בין שני עולמות. אבל אתה, דרווין ובוקל, כמה רחוקים הם מעולמו הישן. איך נתרוקן כה פתאום לבבו מכל לימודיו ומחשבותיו שלמד וחשב עד הנה. עד אתה חי יחד עם בית מדרשו וספריו הרבים.
כל המראות והחזיונות שנגלו לו מצאו להם סעד וסמך בבית מדרשו. ואתה, האומנם כבר שכח תלמודו? הוא מי שעתיד להיות רב וגאון בישראל. האומנם? אבל לא, הוא זוכר הכל, הוא לא שכח מאומה. באחת הפינות מונח כל הישן. הוא קבור שם צרור בארכיב. והאוצר הקבור הזה, מה עשירו? פרי עמל מוחו וליבו במשך שנים רבות, פרי עמל מוחו וליבו של אביו, פרי עמל מוחם וליבם של אבות אבותיו, של כל עמו זה אלפי שנה, ואת הכל צרר בארכיב, באחת הפינות. את הכל המית בקרבו, המית את עצמו, את אביו, את אבות אבותיו, את עמו. אבל האם הוא המית? שקר הדבר. הוא מצא הכל מת. פתאום מצא את כל מחמדיו מתים לפניו. ומה פשעו וחטאתו הוא? ספריו החדשים המיתו את הישנים. והוא גם לא הרגיש את המלחמה אשר ביניהם. המוות חוק הוא בטבע, ואיך ילחם הוא נגד חוקי הטבע? הוא הרגיש כבר את המוות ואת הכיפאון עוד בשבטו בין כותלי בית מדרשו. אתה יצא לחירות. הוא זוכר את מחשבותיו אז על דבר בין המלך המקולל. עוד אז כבר הרגיש את הכללה, את המוות ואת הכיפאון. עוד אז כבר הרגיש כי בין המלך המקולל עומד זה אלפי שנה על מקום אחד, ומבלי עשות מאומה, מבלי ללכת הלאה אף צעד אחד. הוא רוקד תחתיו על מקומו הצר, האפל והשמם. עוד אז כבר הרגיש כי בית המדרש הוא בית הכלא של העם, וספריו אינם פרי עבודתו בבית כלאו. עוד אז כבר קרא את הקריאה הגדולה, די לנו ללמוד, נחוץ ללכת הלאה. אתה, הנה יצא לחופשי. הוא יצא מבית כלאו. הוא עקר את רגליו ממקום עמידתו, וילך הלאה. ומה לו עוד? הן חיים ביקש, עולם של חופש ודרור. הוא מאס כבר בהקברים האפלים. הוא לא רצה עוד להיות בן מלך מקולל. ואת אלה הן מצא. ומה לו עוד? ומדוע קוצר לו על הישן שמת? מדוע זה ועל מה זה יסרוהו כליותיו פה בחוזקה? לא, אמנם בוגן הנה הוא. הוא לא הלך הלאה, אך ברח הלאה. הוא לא הלך בראש המחנה כשר צבא, כי אם ברח מתוך המחנה. והמחנה עודנו עומד על מקומו הראשון בתוך פינתו האפלה, ונושא את הכללה הזעומה על שכמו הכפוף. לא, הוא לא יצא לחופשי, הוא ברח מתוך מחנה המנוצחים אל מחנה המנצחים. הוא, אחד מבני העניים היושבים יחד בבית אביהם הדל וסובלים יחד מחסור ועוני, עזב את אחיו העניים והתגנב לתוך בית עשיר המלא יופי, נועם, רוח ותפנוקים, ובטוב ליבו עליו הוא שכח את אחיו העניים, את הבית הנמוך והדל אשר בו יתמוגגו מעוצר רעב יגון, והוא מתענג על פני בני העשיר היפים והבריאים, ותאמר כי חופשי הנה הוא. אבל לא, לא לזה חופש יקרה. הבית השבור והנמוך הוא ביתו. הפנים הזעומים והרעים שהוא רואה שם, איכיו המה. הכלים השבורים והמדולדלים הממלאים את הבית, כליו המה. והבית החדש המלא אושר שהתגנב לתוכו, זר הוא לו. לא, לא זהו הפתרון לשאלה. הוא שכח פתאום את הכל, הוא עקר מקרב ליבו את כל הקדוש לו, ומה יאמר אביו הזקן הנדכה? אביו אמר לו כי עליו, על בנו, להמשיך את מחשבותיו הלאה, כמו שהמשיך הוא, האב, את מחשבות אבותיו. אביו אמר לו כי נערי השקולס
מושכים את השפע מצינורות אחרים, ויונקים המה מן הקליפה. עתה הפסיקו את המחשבה, הפסיק את המשכת השפע מן הצינור העברי. מורו המלמדו שפות הגיד לו כי פרא הנה הוא, אף כי יודע הוא הרבה יותר ממנו ולמד יותר ממנו. ולא אך המורה הזה, כי עם כל בני הדור החדש מביטים עליו כעל פרא אדם. מדוע? באשר הוא נושא עליו עוד צביון עמו העתיק, באשר הוא חי עוד במנהגיו ומדבר כלשונו. מורהו זה הפסיק ברוב כישרון את קשריו עם עמו, עם שפתו, מנהגיו וחייו, ויקבל עליו השפה, המנהגים והחיים של העם החי. ולכן איננו פרא. כן, העני הוא פרא לא בשביל בערותו, כי אם בשביל עניותו. כל אלה המחרפים את עם ישראל אינם מחרפים אותו על אשר לא רכש לו מדעי העמים, כי אם על אשר לא רכש לו מנהגי העמים, שפתם, חייהם ונימוסיהם. אין לך כל נשמה שתתגלה ותראה לעין בלי גוף. גם החוכמות והמדעים, אלה הנשמות המופשטות, מתגלות תמיד בגוף איזה אומה. כל דבר דורש צורה, והעם הוא הנותן צורה לילדי רוחו. החוכמה הוא המזון של כל העם, והעם הוא הקיבה המעכלת ומהפכת אותו לגוף חי. שפינוזה היה מאכל עברי, אך הוא הרגיש כמוהו את הכללה הרובצת על בית מדרשו, וכמוהו, ברצותו ללכת הלאה, עזב את בית מדרשו ויצא החוצה, ולכן נתעכל בקיבה אחרת. הוי עם אומלל, בשעה שגאון העם החופשי, אמנואל קאנט, הפיץ אורה לכל העולם בביקורת התבונה, ישב גאונך הגדול, הוותיק והחסיד, אוהב המדע והחוכמה, במחשכי בית מדרשך, ויעדור ויסדד את דלת עמותיו. מה רב אמר גורל העם הזה? אלה מבניו הגדולים הנאמנים איתו, רובצים עמו יחד תחת מסע הקללה, ומבלים את שנותיהם בפינתם האפלה. ואלה מבניו הגדולים המרגישים את הקללה, וחפצים לפרוק את עולה מעל צווארם, אינם באים להוציא את עמם כולו מאפלה לאורה, לבנות את חורבותיו ולקומם את הריסותיו. כי אם יוצאים החוצה ומתגנבים לתוך העולמות שאינם שלהם, המוכנים לפניהם. לא, לא זה הדרך. הספרים החדשים לימדו אותו להכיר ולדעת את אשר אך הרגיש עד הנה. הוא רואה אתה בעיניים בהירות מעשי בראשית. העולם הזה בכל אשר הוא פונה, אין בו ערבוביה ואי סדרים. אין לך דבר שנעשה פתאום ושנולד שלם וגמור. אין לך דבר שאין לו מקומו הראוי לו על פי טבעו. הכל נעשה בדרך טבעית, וכל דבר עולה ומתפתח משורשו. הוא מביט אתה באספקלריה מהירה על הגויים ואלוהיהם. הוא רואה את החומה הגדולה, חומת הקולטורה האנושית, איך נבנתה אבן על אבן, דור אחר דור. הוא רואה לפניו הרמות הרמות, פרי הרוח של עם ועם, דור ודור. ולכל אחד מקום מיוחד בציבור הכללי של האנושיות. כן, אשובה לי אל עמי, אצנה לפני עמי, אהינה שר צבאו, חושב הוא. רב לי לשבת בית, אצנה אל אחי. אבי השביעני להיות איש צבא, ואנוכי אהיה איש צבא, אך לא בשביל לשמור על החורבות כמוהו. לא טוב לו לעם לרקוד תחתיו, אך לא טוב לו גם להתגנב מתוך פרצות חורבותיו, אחד אחד, ולהתנפל לתוך מחנה זרים. יצעד נא העם בעצמו, בכוחו הרב, הלאה, ויכבוש לו את מקומו המיוחד לו,
בהציבור הכללי של האנושות. הלאה, אבל לאן? בימים מעטים אחרי כן, שב אל עירו, אל בית אביו. סוף הקטע העשירי בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg, Section 11. This LibriVox recording is in the public domain, recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an me'et Mordecai Ze'ev Feierberg, Keta 11. Hayamim yemei elul harishonim, hakaitz odeno sholet bechol tokpo vechumo, halelot ne'imim ukririm, ובאשמורת הבוקר כבר מורגש כי החורף קרוב לבוא. עירו הקטנה, בית אביו הנמוך והקטן, השקט והעוני הסוררים בכל, שפכו עליו רוח עצב ותימהון. שתי שנים שלמות ישב בעיר גדולה המלאה שעון ועושר, בבית גדול ויפה. את בית המדרש ראה רק משבת לשבת, ובכל ימי השבוע היה חופשי לנפשו, ויעסוק במה שליבו חפץ, כי חותנו וחותנתו היו טרודים במסחרם. ואשתו, אשר אהבתו, פינקה אותו מאוד, ותשמח בליבה לראות את אישה הרב קורא לו עזית, ומדבר לו עזית עם המורה המשכיל האירופי. אתה עזב את הבית, למרות רצון אשתו, חותנו וחותנתו. החיים השלווים האלו היו לו לזרה. הבית נדמה לו לבית כלא, ואנשיו לשומרים עליו. הוא החל להתבייש בפני עצמו. מה לפה, חשב בליבו, במה אבלה פה שנותיי, ומהי התועלת שאביא לאחרים ולי בחיים כאלה? עצל הנני. הנני אוהב כצפרדע לשכב כל הימים באגם עומד אחד. כל ימי חיי חשבתי מחשבות לעמי, כל ימי חיי התעתדתי להיות איש צבא ולצאת בראש המחנה, ועתה הייתי ככל האברכים האצלים. לא, לא עליי להישאר פה, העושר לא יישנני, איש צבא הנני. ברעיונות כאלה שב אל עירו ואל בית אביו. בוקר קר, ערפל דק ממלא את האוויר, הדרכים כבר מלאים עלים נובלים, והשדות הפשיטו את צמלות הקיץ מעליהם. הזמיר לא ישמיע עוד את קולו העלז, ותחתיו ישמע קרקור הצפרדע באגמי המים. הוא זוכר איך התענג פעם אחת באחד מימי האביב בנושאו במקום הזה. ומה עצוב עתה הוא היער. כל עץ, כל שיח, עומד נתקה ושכוח בערפל אשר סביבו, וכמו התבונן בעצב על השדות הנובלים המתים יחד עם הקיץ. העגלה באה לאט העירה. הבתים נגלים לפניו אחד אחד, והמה נמוכים והרוסים, גגות התבן קרועים למחצה. בתוך הערפל מתנועות תמונות בני אדם, והוא מכיר את הפנים הכמושים והזועפים, ואת הגביות המתכווצות מפני הקור. המה בעלי הבתים שבעיר. הנה לפניו השוק. נשים סחרניות לבושות קרועים, רצות ברעש ובהמון מעגלה לעגלה. שם בפינת הרחוב רואה הוא את בית המדרש, והתנועה ברחוב רבה. הילדים הולכים אל החדר, הנערים והגברים הולכים להתפלל, וכל השופר יישמע מרחוק. כנסת ישראל שבעיר מתרפקת על דודה הקדוש ברוך הוא. כנסת ישראל הענייה, הדבויה והסחופה, המגועלה ברפש וטית חוצות, הרעבה ללחם וצמאה לאוויר ולחיים.
זאת הבת המדוכאה, החולה והלבושה סחבות, המלאה קמטים מעוני ומזקנה שלא בזמנה, והיא מתרפקת על דודה הקדוש ברוך הוא בלב מוכה וחולה, וברוח מלא פחד ובהלה. הוי מה עלובה היא ענייה זאת. רגשי עצב חזקים לוחצים את לבבו. מה עצובה ומה ענייה התמונה הזאת. העיר נדמתה לו עתה כבית הקברות, בתיה כמצבות, ואנשיה כצללי מיתים. מוות, כיפאון, ריקבון, בכל אשר הוא פונה עולה באפו ריח ריקבון. רוח המיתים הוא, רוח העצמות היבשות הפזורות פה בבקעה. עולם של קסם ודמיון. האסיר המקולל חפץ להסיר מעליו את כבליו, והוא תוקע בשופר ולוחם עם השטן. הוי, מה נורא עולם הקסם הזה? ולמה, חושב הוא, עזבתי את החיים ובאתי הנה אל המתים? הנני חפץ להושיע, אבל איך? במה? מה יכול אני לעשות? הנה גם פה, בעיר הנידחת הזאת, בני הנאורים עוזבים את המחנה ובורחים לנפשם, והעם נשאר על עומדו לבדו. כותלי בית המדרש נפלו, אך העם נשאר עומד על מקומו הצר תחת שמי אדוני הרחבים. מה אומלל הוא האסיר, אם גם אחרי נפול חומת בית כלאו, הוא עודנו יושב על מקומו כמקודם, מבלי דעת אנה לפנות. אז גמר בליבו, בשובו עוד הפעם אל ירו, לשוב אל עמו, אל בית מדרשו, ולראות את אשר יעשה עתה בקרב העם, ברוחו פנימה. לפני שנים אחדות חי בין כותלי בית המדרש עם רוחות המתים. הוא שאב אז את תורתו וחוכמתו מפי הגדולים שכבר היו. אז היה שואף אוויר של מאות שנים שכבר עברו. לא הספיקה אז הפילוסופיה של הרמב״ם, התכונה של הרבה והמדעים של בצל עולם. עתה החל לחיות חיי ההווה ולהרגיש את נשמת דורו. ומה, חשב אז בליבו, האם העם העברי כבר מת? האם הוא לא עשה מאומה מאז ועד היום הזה? האומנם באלה הספרים אשר עזבתי בבית מדרשי נחתמה חוכמת ישראל ותורתו? ומה עשה העם הגדול הזה במשך מאת השנים האחרונות? הוא אמנם אינו מבקש גדולות, יודע הוא כי האסיר לא יוכל ברבע עמותיו, באווירו המאופש ובידיו האסורות, לעשות את אשר עשו אחרים באוויר מברי וצח ובחיי חופש ודרור. אבל איה המשך המחשבה, איה התגוששות הרוחות, מלחמת הדעות, ולמצער צל החיים של ימינו אלה. הוא ידע מכבר כי יש ספרי השכלה, אשר בחורים אחדים ואפיקורסים קוראים בהם, וגם הוא ניסה פעמים אחדות לקרוא בהם. אבל לא מצא בהם מאומה מלבד מליצות ריקות על דברי הבל ורעות רוח. והאם בספרים האלה עליו לבקש פתרון אלוהיו ואושר העם? האם בספרים כאלו המנבים על השמש, האביב, הקיץ, יביא חיים לעמו? הוי, בכל אשר הוא פונה, הוא רואה לפניו רק מוות וכיפאון, חושך ושיממון, ואין אף קו אור אחד להאיר את דרכו לפניו. אבל הוא כבר גמר בליבו להבקיע בעד החושך וללכת הלאה. איש צבא הנה הוא, ועליו להילחם. ולכן נתן את נפשו לקרוא כל ספרי ההשכלה, ולהתרועע עם המשכילים. הן הצעירים האלו נרדפים בכל הקהילות החשוכות, ושמם לזוועה כמחללי קודש ומחריבי הדת. מי יודע? אולי באמת מביאים הספרים האלו חיים ואור במחשכי נאות יעקב. ועוד ביום ההוא שלח נחמן לקרוא אליו בסתר את רע נעוריו,
יחזקאל האפיקורס. יחזקאל האפיקורס היה אברך צנום ודל, קצר קומה, פניו יפים ועגולים, אך חיוורים מאוד, עיניו גדולות ושחורות, והוא הלך שכוח תמיד, כמו רובצו תחת מסעו. מה חפצת מאיתי, נחמן? הלא קורא הנך ספרים חיצוניים, יחזקאל, אמר נחמן אחרי דומיה מעטה. הנני קורא, ומה? הנני חפץ כי תשאילני ספרים למקרא. לך? אותו תימהון נראו על פני יחזקאל. לי, אך בל יוודע לאיש. ולמה לך אלה? למה? ולמה הם לך? לי, אכן, שאלה גדולה שאלת, ולא אחת הנני שואל לנפשי את השאלה הזאת. אינני שואל אמנם, למה לי אלה אתה? נחוצים לי הספרים כאוויר לנשימה, אבל הנני שואל, מי הביאני לידי כך? איך נתעורר בי החפץ לקרוא את הספרים האלה? ספר נא לי ואדע גם אני. נפלאות לא תשמע ממנו. גם דברים ברורים ונכוחים לא אוכל להגיד לך, ואתה אולי תשחק לי. אבל הווה ואספר. בן 15 שנה הייתי אז, בעת אשר אבי, בראותו כי דרכי התורה שוממים פה, ובחפצו דווקא כי אהיה רב, שלחני לליטה, אל אחת הישיבות, ללמוד שם תורה. לתאר לך את הישיבה ואת לומדיה לא אוכל, אך פה, פה, הוא הניח את ידו על לבבו, עוד נמצאה קרן אפלה שבה קבורות כל השנים החשיכות אשר ביליתי שמה, עם כל מראותיהן ומקריהן. אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת, אלא במי שממית עצמו עליה. ואני חי הייתי אז, ולא חפצתי למות בנעוריי. עד עתה אינני יודע מדוע חשבתי את עצמי לקבור חי, אבל כן הייתי אז בעיניי. לא ידעתי את אשר ביקשתי, אבל בקרבי הרגשתי, כי חסר אני איזה דבר. אז זכילותי לחפש ולבקש, אבל לא ידעתי מה אני מחפש. בלבבי הונחה אז אבן כבדה, ונפשי שאפה, התגעגעה, צר היה לי מקומי בישיבה. רעים ודלים היו משונותי הרוחניים שעלי היה להתפרנס מהם. וכחולה המתעב אוכל ומבקש לו מזונות חדשים בכל רגע, כן התנפלתי גם אני על כל ספר חדש מספרי הישיבה. אז באו לידי במקרה שירי אדם הכהן, ואכילותי לקרוא בהם בשים לב. השפה היפה וההיגיון הקל והישר ליבבו אותי עד מאוד. כמו שלא ידעתי מתחילה את החסר לי, כן לא ידעתי עתה את אשר מצאתי בשירים האלו, אבל בליבי הרגשתי כי מצאתי את הדבר החסר לי. אז אכילותי ללמוד דקדוק, גם ספרים רבים השגתי למקרא. ומה מצאת בספריך אלה? הן אמרתי לך, כי דברים ברורים לא תשמע מפי, יכול אני רק להגיד לך, זיל גמור, קרא גם אתה בספרים האלו, ואם בעל נפש אתה, תחוש ותבין כמוני. אבל אנוכי קראתי אחדים מהם, ומאומה לא מצאתי. עם אומלל ודל יושב בגולה זה 2,000 שנה, והנה באים אלה ומושיעים אותו בקטניות בפסח, ובהכחשת שדים ומלאכים. הוי, נחמן, נחמן, אינך טועה. לא קטניות בפסח הם מתירים לו, אך חיים הם המחישים לו. לא מציאת שדים ומלאכים הם המכחישים לו, כי אם מציאת דמיוני הבל, הזיות, אמונות תפלות, ביטחון בשמות קדושים ובכוחות מופשטים להחליש את כוחו הוא. כבר אמרתי לך, כי דברים ברורים לא תשמע מפי. ויכול להיות, כי גם בספריהם לא תשמע דברים ברורים.
אבל זה ברור, כי הרבה הרבה עשו לרפות שבר עמנו. הם כתבו שירים יפים למען ברולו לב חדש, לב חי. הם נלחמו ברבנים, בראשי הקהל, בתקיפי העידה, בצבועים, בהישיבות וראשיהם. נלחמו עם המוות והכיפאון באשר הוא שם. אבל אם הם הנלחמו עם המוות והכיפאון, מדוע נשארת אתה בתוך המוות והכיפאון? למה נשארת אפיקורס מקולל בתוך מחנה המתים, בעת אשר יכולת לצאת אל מחוץ למחנה? להמיר את דתי? לא, אך לצאת מבלי שוב, כאשר יצאו כל המשכילים. כן, כן, הנני מבין את שאלתך, שאלה גדולה שאלת, למה אחחד? השאלה הזאת מנקרת במוחי זה שנים רבות. השאלה הזאת עשתה אותי לאומלל, לעובד דרך. השאלה הזאת כפפה את שכמי ותדכה את רוחי וגוויתי. כן, אנוכי חפצתי לצאת, בכל יום ויום חפצתי לצאת. את עולמי הישן איבדתי, ועולם חדש לא מצאתי. לכן חפצתי לצאת, למצוא אותו העולם החסר לי. גם רבות פעמים עמדתי על המפתן, נכון לצאת, ובכל זאת לא יצאתי. אינני יכול להגיד לך דברים ברורים. אתה אולי תחשוב כי התעצלתי, כי לא היה בי כוח לצאת. לא נחמן, לא. יכולתי, אבל לא יכולתי. גם אתה אינני יודע מדוע, איזה כוח עצר בעדי. לי נראה אז כי צריך לתקן את העולם הישן, ולא לצאת אל העולם החדש. העולם החדש שחפצתי להיכנס בו, נראה לי זר עד מאוד. הרגשתי כי לא בשביל להיכנס אל אותו העולם החדש, עזבתי את עולמי הישן. וככה נשארתי אומלל ועובד, טועה בדרכי החיים ואפיקורס מקולל. אך מה הנך עושה אתה? אתה אינני עושה מאומה, אתה אינני עומד על פרשת דרכים, מבלי לדעת לאן אפנה. והספרות, מה היא עושה? הן אמרתי לך, כי להגיד דברים ברורים לא אוכל. לי נראה כי הספרות מפרפרת כמוני בין חיים ומוות, ועומדת היא על המפתן כמוני, בעובדה גם היא את עולמה הישן, מבלי דעת במה לבחור ואנה לצאת. הנה אבי הולך, נחדלנה. אנוכי אשלח אליך היום בסתר, ואתה תיתן לי את כל ספריך הנמצאים איתך. סוף הקטע ה-11 בנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג. Whither by Mordecai Ze'ev Feierberg, Section 12. This LibriVox recording is in the public domain. Recorded by Omri Lernau, Jerusalem. Le'an met Mordecai Ze'ev Feierberg, Keta 12. Hayamim ha-ze'umim, yemei Elul, avru echad-echad, ve'leil ha-kippurim ba. Aval, ikvot hayamim ahem nish'aru bilvavo pnima. האפיקורס האומלל שפך עליו רוח תוגה עמוקה. כמה הם עובדים, חשב בלבבו בעומדו בבית הכנסת בלילה ההוא, האומללים האלה, החפצים להסיר מעליהם את הכללה. הוא הבין היטב את אשר דיבר אליו האפיקורס בדברים בלתי ברורים. התמים האומלל הזה מרגיש את אשר הוא רואה עין בעין. הוא קורא אתה את הספרים המכונים לעצמם בשם הספרות החדשה, אבל הוא אינו מוצא פה כל חדש, אין פה כל דרך סלולה. החולה מדי הרגישו כאב, הוא מפרפר ומתענח, ולפי השתנות הכאב, כן שונים המה הפרפור והאנחה. הספרות החדשה הזאת הוא הפרפור והאנחה של המאה היוטט. כמו שהקבלה והחסידות
היו הפרפור והאנחה של ימי החושך. העם החולה מפרפר ומתענח זה 2,000 שנה, ואין חוטיו המרות, זו היא ספרותו בכל הדורות. הספרות החדשה הזאת דוגמתה כתגים שנאחזו בכלי של מים אחורים, והם שתים אנה ואנה, מפרפרים בכל כוחם, ומוציאים את ראשיהם החוצה למצוא את החיים החסרים להם. הספרות מפרפרת כמוהו הוא. יש אשר תחשוב גם היא, כי תשועת העם היא להיבלה בתוך הזרים. אבל כיחזקאל האפיקורס האומלל, מרגישה היא כי דבר זה אי אפשר. לאן? לאן? אוי, לאן? אז ניגש אליו אותו האברך, אשר העירהו ממחשבותיו המרות, והוא הרים את טליתו מעל עיניו, ויבט אל האברך במבט מפוזר. ואז עשה את המעשה הנורא בלילה הנורא ההוא. ירח ירדוף ירח, שנה תשיג שנה, ונחמן המשוגע יושב לו דומם בבית המדרש, או בחדרו הבודד בבית אביו, מבלי לדבר דבר עם איש. הוא יושב ולומד, יושב ושונה. אומרים כי בסתר חדרו הוא קורא גם ספרים חיצוניים, וספרים לועזים אשר תשלח לו אשתו האומללה. היא אינה חפצה להיגרש ממנו, ופעמיים בשנה תבוא אליו לבקרהו, ואז יפתח המשוגע את פיו, וידבר איתה הרבה, הרבה מאוד. והיא תתענח ותבכה, תתחנן ותבקש, והוא, המשוגע האומלל, עומד נתקה לפניה, פניו מפיקים ייאוש, מצחו מתכמת, וגם הוא נאנח לרגעים. מה רבו ייסוריו בהרגעים האלו? בבית המדרש הוא יושב דומם ועוסק בתורה או חושב מחשבות. יש אשר ייגש אליו אביו או אחד הלומדים, וישאלהו דבר באיזו סוגיה עמוקה, ואז יתיר את הסוגיה ויפרק את הקושיות, אך יותר לא ידבר עם איש מאומה. ובני העיר יזכרו את כלילת הרב מצ'רנוביל, ויאמרו איש לאחיו בלט ובפנים מפיקות עצב. נשיכתן נשיכת נחש, ועקיצתן עקיצת הקרב. ויביטו אל המשוגע בעיני חמלה, אף נשמעו בעיר אגדות רבות על דבר המשוגע, אך איש לא החלימו. ויש אשר נפל צער בבית המדרש, חדשות קרו בעיר. אז נטע המשוגע מרחוק את אוזניו לשמוע את החדשות אשר קרו, ואז ניכר היה בפניו כי מתעצב הוא מרחוק את העצבים ושמח את השמחים. ובאחד הימים קרה מקרה אשר היכה כברק במחשכי מוח המשוגע, וימלא אותו אור ותקווה. אז החל המשוגע לגשת מקרוב אל מעגלי המשוחחים בבית המדרש, ויש אשר נטל חלק בשיחתם, ודבריו היו מלאים חיים, רגש והתלהבות. גם פניו הזועפים לא היו לו עוד, ולעיתים תכופות נראתה עליהם גם בת שחוק. אז ראו את המשוגע סובב הולך בבית המדרש מכותל לכותל, תפוס ברוב מחשבות, פניו צוהלים, מצחו מתכמת ומתיישר לרגעים, עיניו השחורות מפיקות חיים ותנועה, והוא מניע ידיו ושפתיו כמו יתווכח עם איש. כי חדשות סוערות נפלו אז בישראל. העם בעצמו החל לקרוא את הקריאה הגדולה אשר קרא הוא זה כבר, ללכת הלאה. והעם לא שאל לאן, הוא כבר מצא לפניו את הדרך הנכונה, לארץ ישראל. אז, כי נדברו שני אנשים יהודים, וידענו כי מדברים המה על דבר ארץ ישראל. העם התמים החל לספר סיפורי נפלאות על דבר גאולת הארץ על ידי גדולי ישראל, ועל דבר הנסיעה אשר תחל מקרוב. ויחלמו חלומות על דבר החיים החדשים הנכונים לבוא להם כאשר ישבו
איש תחת גפנו ותחת תאנתו. אז התירו להביא אל בית המקדש גיליונות מכתבי העת המבשרים חדשות. ועם שומר אמונים שתה בצמא את דברי הסופרים במכתבי העת, היודעים מה בחשוכה, והמספרים לעם הגולה שמץ דבר מכל הגדולות אשר עשו הגדולים למענם. ואז היה גם נחמן המשוגע בקוראים, והוא קרא בשום לב את כל המאמרים הארוכים המדברים בשבח יישוב ארץ ישראל. ויש אשר עננה עברה על פניו אחרי קוראו את המאמרים, הוא לא מצא בהם את אשר ביקש. הוי עם אומלל, חשב אז המשוגע בלבבו, הוא כבר התרגל לחיי עבדות ובוז, לחיי דלת אמות צרים מלאי רפש וחלאה, עד אשר חדל להרגיש את זעם אלוהים השפוך עליו. העם האומלל הזה אינו מתעורר להסיר מעליו את הכללה, להתיר את כבליו, ולצאת מבית כלאו למרחביה, לחיות חיים מלאים ורחבים. האסיר המקולל התעורר עתה לצאת מבית כלאו, אחרי שהחלו לגרש אותו גם משם. ועם הגולה עומד עוד הפעם, עמוס בילקוט על שכמו, ללכת לבקש לו דלת אמות חדשות, אשר ימצא בהן לחם לפי הטף. כמה עלובה היא התקווה של העם הזה, אם אינה יכולה להתנסה מעל לחם צר ומים לחץ. והוא, כשומעו ראשונה את הקריאה לארץ ישראל, הרגיש כי לב חדש נברא בקרבו, וככל איבריו נתחדשו בקרבו, ויחלו לחיות חיים חדשים ורעננים. מוחו כמו נתפשט, וזרם חדש של רעיונות החל לזרום בקרבו ברעש. הוא הרגיש כי מהפכה התחוללה ברוחו, וכי פתאום נעשה מאומלל ועובד למאושר בחיים. ומדוע זה סבל הוא לחינם את כל השנים האלה? מדוע זה היה למשוגע, לבודד ולרחוק מן החיים? והחיים הן מלאים עבודה ופעולה, זרם ואור. איך שכחו את המקום אשר כל העם מבור שבי שואפים נגדו ומשתחווים איש ממקומו אלי נוכח שעריו. הן העם העברי לא שכח עוד את ארצו בכל ימי גלותו המרה. ואיך שכח אותה הוא? הוא התאבה להיות שר צבא, אבל הבאמת שכחו את הארץ? לא. מרגישו כי על לבבו חרוטה השבועה הקדושה, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. לא, הוא לא שכח. הוא זכר תמיד את הארץ, אבל לא ידע את הדרך לבוא שם. הוא חדל להאמין כי יוכלו להביא גאולה לארץ ולעם על ידי תפילות ובקשות, השבעות וצירופים. הוא ידע אז כי צריך לבקש אמצעים אחרים, בדרך יותר סלולה. הוא ראה אז את העם בכל עינותו, בכל עינויו וצרותיו, בכל דלדולו ושפלותו. בכל אשר נתן את עיניו, בכל פינה אשר פנה, ראה ענק נופל, בן מלך מקולל. בכל מקום שמצא גדולתו של ישראל, מצא גם את שפלותו ואת כללתו. הוא ראה אז כי שבר עמו גדול קיים, והפצע עמוק ונושן מאוד. אך לא מצא רופא אמן אשר ירפא את הפצע הנושן הזה. עתה, בהתעורר העם לתחייה, ובמוצאו לו את הדרך לארצו, לא בהשבעות וצירופין, אך בעבודה ובעמל, בהשכלה ויישוב העולם, האם לא שרה פעם אחת הכללה מעליו? אבל העם לא התעורר לתחייה. המגולל אינו מרגיש את כללתו, ואת אסונו הגדול. ובן המלך כבר חדל לדעת כי בן מלך הוא, וכי לא עליו להתגלגל ברפש, בדלת אמות צרות. מת ליבו בקרבו ונתעבש, ואינו חפץ בחיי עבודה וחופש, אך בפת לחם ובמנוחה לעצמותיו הנחרות. לא בקשת החופש, האהבה לחיים רחבים, התקווה לעבודה חדשה ופוריה,
והשאיפה הגדולה לכבוש עוד הפעם את המקום הראוי לו בחברה ובעמים, לא אלה עוררו את רוחו לשוב עוד הפעם אל ארצו. יוצאי מצרים הביאו את התורה אל הארץ. נביא הגולה בימי קורש הביא את אלוהי ישראל היחיד לארצו. הם השבו אל ארצם ורכושם עמם. הם השבו כעם, לחיות בארצם חיים בריאים ושלמים, לעבוד עבודת עמם ואלוהיהם, אשר לא יכלו לעבוד בארצות זרים, בין אלוהי נחר ונימוסים אחרים. ואתה? אתה הוא שב כעבד, הוא בורח מן הרעב ומן השוט. לא, לא זה הדרך לרפא את העם ולהסיר ממנו את כללתו. חלילה לו להעם לשוב אל ארצו חולה ומדוכה, מקולל ובעל מום, ולחיות שמה אותם החיים שחי פה בגולה. העם העברי צריך לשוב אל ארצו לא בשביל להימלט מן השוט והרעב, אך בשביל להניח שם יסוד לחברה חדשה ולחיים חדשים. לא חברה עברית כמושה, סחופה ודלה כזו שבגולה, אך חברה עברית חיה, בריאה ורעננה. חברה שתהיה למופת עוד הפעם, לכל התבל, כמו שהייתה בשעתה החברה העתיקה של היהדות. חברה שתיתן חיים, שאיפה ותקווה והתעוררות למעשים חדשים לכל התבל כולה. והרעש על דבר התנועה הגדול בעיר. ובאחד מערבי החורף התאספו כל צעירי העיר לאספה גדולה. האספה הייתה ברוב שעון. צעירים אחדים הטיפו דברים חמים על דבר היישוב והשנאה לישראל. פתאום הופיע המשוגע בין הנאספים. ולתמהון לב כולם ניגש אל השולחן ויבקש רשות לדבר דברים אחדים. המחזה הפתאומי הזה הבהיל את הנאספים. פני כולם מפיקים תימהון ופחד. בבית שוררת דממה והמשוגע התייצב על יד השולחן ויקרא. אחי היקרים, הרשו לי נעתה לדבר דברים אחדים באוזניכם. הרשות נתונה לכם לשחוק עליי אחר כך, אך אתה שמעו את דבריי רגעים אחדים. מצב עמי, החפץ להושיע לו ואי היכולת לעשות למענו דבר, עשוני למשוגע. עומד אנוכי רחוק מן החיים, כי לא מצאתי מקום בחיים להתייצב עליו. אתם, אחי, הנכם יכולים לנוד לי, אך לא להבין את רוחי. לבבי הוא בית אוצר של גפרית ואש, ולא אמרתי לפתוח אותו לפניכם. ולו אמרתי לפתוח אותו לפניכם, וראיתם את נחלי האש המפקים שמה. אבל הדבר אי אפשר. דבריי פה לפניכם יהיו מקוטעים, כי להביע לכם את כל אשר בלבבי לא אוכל. לזה צריך הייתי לחיות מחדש שנים רבות משני חיי. כל השנים האלה חשבתי, וכל המחשבות הייתי צריך למסור לכם, למען תבינו לרוחי, אך הדבר אי אפשר. אתם אחי, קרא נחמן אחרי דומיה מעתה, התאספתם הנה לרפות את שבר עמנו ולהשיבו אל ארצו ואל מולדתו. מכיר אני בפניכם כי אינכם חושבים את עצמכם לגיבורים ולמושיעי העם, ובשחוק בוז אינכם מביטים על הדורות הרבים שלא עשו מאומה בעד העם. אבל זאת היא שגיאה גדולה. כל האדם חושב את עצמו לעולם בפני עצמו, וכל דור בשעתו חושב את עצמו למלח האנושיות ולקץ כל ההשתלמות. אבל ההיסטוריה היא שופטת צדק, והיא מונה לפניה אלפי שנה, ואחריה אלפי שנה. ודורות לעשרות הינם כגרגיר חול בעיניה. אינני בא לדבר על דבר התנועה הגדולה הזאת, כי הרבה דיברו גם בלעדיי.
ולו אמרתי לברר לפניכם את כל אשר אני חושב על התנועה הזאת, הייתי מוכרח לדבר פה לפניכם ימים אחדים. אבל חפץ אני להגיד לכם את כלל השקפתי. עם ישראל, הוסיף נחמן בקול רם אחר הפסקה קטנה, השתתף תמיד בכל תנועות העמים אשר בארץ. רשמים עתיקים מוכיחים לנו כי בתקופות היותר ראשונות של העם העברי התנועע והתנודד יחד עם גויים רבים ועצומים. כל תקופה גדולה בחיי העם העברי היא תקופה גדולה בהיסטוריה הכללית. כל טלטול וגלות בחיי עם ישראל היה בזמן אחד עם טלטולם וגלותם של עוד גויים רבים וחזקים. בצאת ישראל ממצרים לבקש לו את ארצו באסיה, הייתה תנועה גדולה וחזקה בכל ארץ אפריקה. וכך אנו רואים גם בימי אשור ובבל, כי גויים וממלכות ניטשו מעל אדמתם, והתבל כולה הייתה כמרקחה. אך הנה התקופה הקרובה בערך, תקופת רומא. אז חשכו פני המזרח ונתאדמו פני המערב. היוונים היו הראשונים אשר קרבו את מות המזרח, ויבנו על חורבותיו את המערב. ויחד עם המזרח נפל גם העם המזרחי, עם יהודה. אכן התנועה הגדולה הזאת לא הייתה תנועת החרב, אך תנועת הרוח. מהיות האוויר שווה וממוזג, הוא שקט ושענן והולך לו לאט. אולם, בהיפגש קור וחום, יתחולל סער נורא השובר גם את ארזי לבנון. בהביטנו במבט חודר בספר תולדות האדם, אנו רואים כי כל תנועה גדולה בחיי העמים הייתה תנועת הרוח. האנושיות אינה חיה בלי אידיאל, והיא מרימה מקרבה אנשים גדולים, נביאים ומחוקקים, אשר בוראים לה את האידיאלים אשר תעבוד אותם. אולם האידיאלים האלו אינם חיים לנצח. כל מה שנביא מביט באספקלריה יותר מהירה לתוך העתיד האפל, הוא בורא לו אידיאל יותר גדול ויותר חזק, המבלה דורות ושנים לאלפים. אבל סוף סוף, באחרית הימים, ימות גם האידיאל הזה. האנושיות מרגשת פתאום כי הכל נרכב ונשחט ואין מעמד לה בחיים. התקופה הזאת נוראה מאוד, האנושיות צמאה לדבר אדוני. אז יתפרד העם למפלגות ולחיתות, ובדרכים שונים יצא לבקש את אדוני. אבל המצב הזה לא יארך. האנושיות תקים נביא חדש, אשר בורא לו אלוהים חדשים, וחברה חדשה על חורבות המתים. אז תקום תנועה גדולה בארץ. האנושיות מרחיקה ביד חזקה מקרבה את כל הנרקב והנשחט, ומוציאה מבין הקברים ואיי המפולת את היסודות החזקים והבריאים לתיתם בבניין החברה החדשה. תקופה כזאת הייתה התקופה של החורבן השני, המתחלת כ-150 שנה לפני החורבן ונגמרת כ-200 שנה אחריו. אז נעו כל אלילי הגויים ונפלו תחתם. האנושיות הייתה עייפה ויגעה עד מאוד. כל איש ביקש לו אלוהים. החברה הישנה התמוטטה. אלילי המזרח נפלו, והעם ביקש לו אלוהים חדשים. אז בנה המערב חברה חדשה על יסוד מזרחי, על היהדות. אני אינני קורא הדורות, ולא באתי לחזור לפניכם על דברים שכבר נאמרו לפניי. חפץ אני אך להגיד לכם, כי תקופתנו עתה דומה בכל אל התקופה ההיא. אירופה חולה עתה. הכל מרגישים כי החברה מתמוטטת, וכי אושיותיה כבר נרכבו. החברה האנושית היא עייפה ויגעה מאוד, והיא צמאה לדבר אלוהים, לנביא ומחוקק. הנביאים הקטנים הקמים בקרבה נותנים בכוח לזמן קטן. 100 שנה החיה קאנט
את החברה. 100 שנה אולי יעסיק דרווין את המוחות. אך נביא גדול ומחוקק, אשר ישמיע דבר אלוהים לעייפים ולכושלים, ואשר ייתן כוח להחברה ללכת הלאה, אין לנו אתה. והחברה האנושית טועה אתה במחשכים, עד אשר יערה עלינו רוח אלוהים חזק, וייתן להחברה מזון לאלפי שנה. הבה ואגיד לכם, אחי, כי לא אנחנו פנינו מועדות אל המזרח, אך המערב כולו נוסע זה כבר מזרחה. אנוכי, רשאים אתם לשחוק עליי, אנוכי יודע כי ימים יבואו, ומאות המיליונים אשר במזרח, העצמות היבשות, יתעוררו לתחייה. אז יקומו עמים רעננים ומלאי חיים, וייסדו את החברה החדשה. אז יתנער המזרח, וימלוך בתבל כולה, אחרי המהפכה המערבית, כמו שמלך המערב אחרי המהפכה המזרחית. ואתם, אחי, בלכתכם אתה מזרחה, עליכם לזכור תמיד, כי מזרחיים אתם מלידה. ובעת שהמערב כולו הולך מזרחה לרשת את נחלת המת, עליכם ללכת שם בשביל להחיות את המת, ולבנות את בניין החברה החדשה. השונא היותר גדול של היהדות הוא המערב. ולכן אני חושב כדבר בלתי טבעי, שהעם העברי המזרחי יפיל גורל על המזרח ביחד עם עמי המערב. הנני מאמין כי העם העברי יחיה ויעמוד על רגליו. הנני מאמין כי העם הגדול הזה, אשר אי אפשר לנו לצייר במחשבתנו את מצב העולם בלעדי ספריו ורוחו הגדול, ייתן עוד פעם חיים לחברה. אבל החברה הזאת תהיה מזרחית. המזרח הגדול יתעורר משנתו ויחל לחיות חיים טבעיים. אז יעמוד העם המקולל בראש גויים, בראש המזרח החי. לכן, אחי, בין נושאיכם מזרחה, אל תיסו כאויבי המזרח, אך כאוהביו ובניו הנאמנים. התחזקו נא להחיות אותו ולא להמיתו. אלפי שנים כבר עברו מבלעם ועד הנה, ובכל זאת אנו מרגישים כי עוד עומדים אנו בחצי הדרך, ועלינו להגיד עמו יחד, הראינו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב. אנוכי הייתי למשוגע, כי לא ידעתי אנה לפנות ולצאת, ואתה הנני גבר לא יוצלח. היו ימים אשר חשבתי לצאת לפני עמי, אבל אתה אי אפשר. יקום לה דור חדש וחי, והוא ילך לפני העם. אם אמת הדבר, כי יש תעודה לעם ישראל, ייצור נא את תורתו ואת תעודתו, ויישא אותן אל המזרח. לא רק לארץ ישראל, אלא אל המזרח כולו. אך ידע עמי, כי הולך הוא בדרך סלולה וטבעית. ואל נא יתאמר הדור הזה בגאון רוחו, כי יוכל לגמור את המלאכה על רגל אחת. כתבו נא אחי על דגלכם, הראינו ולא אתה, אשורנו ולא קרוב. מזרחה, מזרחה. פתאום קם שעון בין הנאספים, ואחד הצעירים הפריע בכל שעון את המדבר. אך המשוגע לא שם לב לכל הנאספים, וגם לא חפץ לדעת את משפטם על דבריו. נטפי זיעה ירדו מעל פניו האדומים, אשר היו יפים אז עד מאוד. ומבלי לדבר דבר עם איש, שב אל ביתו. האספות כבר חדלו, החבורה נתפרדה. יישוב הארץ כבר נשכח מלב כל בני העיר הקטנה, אשר קיוו לשבת שם בקרוב, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. והחיים הולכים כדרגם הלאה. אולם המשוגע עודנו יושב כמאז בפינתו האפלה, בדד ודומם, מבלי לדבר דבר עם איש, ומבלי גם לענות לאיש על שאלתו. פניו נתקמתו, ועיניו הבוערות שקעו עמוק בחוריהן. שערות ראשו וזקנו גדלו ונסתבכו.
גם מלבושיו עליו נתדלדלו ונקראו. והיה כל הרואה אותו והכיר מיד כי איש משוגע לפניו. הדרשה ההיא הייתה הלהב האחרון אשר עלה מקרב ליבו והתפרץ החוצה. מני אז הלך נר אלוהים אשר בקרבו, הלוך וחבו, עד אשר חמל עליו המוות וישם קץ לעוני נפשו. סוף הקטע ה-12 וסוף הנובלה לאן מאת מרדכי זאב פיירברג.